זהו, נתחיל. בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? אני חייבת להגיד שאני מאוד מאוד נרגשת לדבר על הנושא הנוכחי, שזה בעצם מה הבינה המלאכותית יכולה לתרום לנו, אבל לפני כן, משום שיש לנו כמה דקות, ובכוונה עליתי כמה דקות לפני, כי אני לא אוהבת לגזול מהזמן של ההרצאה, אני רוצה לדבר שנייה אחת על הבחירות, ואני לא, אני לא חושבת שאני צריכה לחנך אף אחד, אבל אני חושבת שזו זכות מאוד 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 גדולה לבחור, לא משנה באיזה מדינה, לא משנה איכן, היכולת שלנו להשפיע על הגורל שלנו היא בעיניי זכות מאוד מאוד גדולה, לא לכל האנשים על פני כדור הארץ ולא לאורך כל אלפי השנים האחרונות הייתה את הזכות הזאת, אני חושבת שדמוקרטיה היא כלי מאוד משמעותי וחשוב כדי לשמור על ה-well-being שלנו כפרטים וכחברה, ויש כרגע לא מעט התקפות על המוסד הזה, וכנראה אנחנו נצטרך להשתמש בכלים של חדשנות גם כדי לחדש את פניו, כמו את שאר התחומים, אבל עדיין הוא כלי קריטי, ואני חושבת שאנחנו כולנו צריכים להשתתף בו, כדי לשמור עליו. אז זה המסר המרכזי שיש לי, וזה בעיניי לא כל כך משנה למי אנחנו מצביעים, העיקר לקום ולעשות את המעשה. אני רוצה עוד פעם לחזור ולהזכיר לכולנו, שבתקופה הנוכחית שאנחנו בעיקר רואים ממי אנחנו שונים ובמה אנחנו שונים, והנושא הפוליטי הוא מאוד מרכזי, בתפיסת העולם שלנו, ואנחנו עלולים למצוא את עצמנו, גם עם אנשים שאנחנו אוהבים, מהצד השני של המפה, אני חושבת שכדאי בכל זאת בעיקר לזכור במה אנחנו דומים. אני רוצה להזכיר לנו שטיפני ורה, שהיא ביולוגית מופלאת, חוזרת ואומרת לנו, שאנחנו דומים אחד לשני ב-99% מהקוד הגנטי שלנו. אז אני חושבת שזאת תובנה מאוד חשובה, אני מאמצת אותה ליבי כל יום, ואני רוצה להזכיר לכולנו שמעבר לכל, כולנו יהודים, כולנו יש את הזכות לחיות כאן במדינה מתוקנת, אחרי אלפי שנות גלות, וזה כשלעצמו אני חושבת שצריך מאוד מאוד לשמח אותנו. אני חייבת להגיד רגע במאמר אישי, שמתי שאני מגיעה ושמה את ה... פתק, לצערי עשיתי את זה יותר מדי פעמים כמו כולנו בתקופה האחרונה, עדיין אני, תמיד יש לי דמעות בעיניים ואני מרגישה שאני מייצגת 6 מיליון איש, אני יודעת שאנחנו לא נוטים להיות סנטימנטליים ורגשניים, אבל זה מה שאני מרגישה כל פעם. אז אני מזמינה אתכם לחגוג את הדמוקרטיה ולחגוג את הזכות שלנו להשפיע על החיים שלנו, כי בעיניי זאת חגיגה אמיתית ומה שנקרא קודו לרוח האנושית. אז זהו, אז אני נכנסת כרגע להרצאה, ואני אעשה שיר סקרין רגע. רגע, שיר סקרין. אני בסדר? ליאור? ליאור, אני בסדר? ליאור? כן. אני בסדר? אוקיי, לא, אני בסדר? אוקיי, אני יכולה להתחיל? רגע. אוקיי. אז בעצם הנושא שלנו היום, זה באמת המפגש השני שלנו בנושא של האנושות והבינה המלאכותית, שכמובן ההגדרה של המונח הזה היא מאוד מאוד בעייתית. אני רוצה להזכיר לנו שהמונח הזה נבנה בעצם הוגדר ב-1956, כאשר אבות הענף הזה חיו בתקופה שבה כל משהו כמובן מלאכותי זה ה-state of the art, ולכן הם קראו לזה artificial intelligence. אני מאמינה שהיום לא היינו קוראים לזה בינה מלאכותית, כי למילה, לקונטקסט של המילה מלאכותי, הקונטקסט של המילה מלאכותי השתנה, ולכן המשמעות של המילה השתנתה, וכרגע היא הרבה הרבה פחות חיובית ממה שהיא הייתה פעם. ואני רוצה להזכיר לנו שגם כשמדברים כאן על בינה, המחשבה הייתה בעצם על המוח האנושי, כי זה היה, זה נחשב לכלי הכי הכי מתוחכם, ומה שעמד בתשתית כמובן של התפיסה הזאת, זה בעצם חשיבה של סקינר. סקינר היה למעשה פסיכולוג התנהגותי, שניסה להציג תמה הופכית למה שפרויד הציג, זאת אומרת, הוא רצה להיפטר
מכל התפיסה, כל הדבר המורכב הזה והמסובך הזה של המבנה של האישיות, כמו שפרויד הגדיר אותו, וכל הנושא המורכב של יחס, מערכות יחסים מורכבות, והוא טען שבני אדם מאוד מאוד דומים למחשבים, יש מה שנקרא, יש משהו שנכנס, יש מה שנקרא ממש מודל תיאורטי שהוא נשען על תפיסה מאוד רציונליסטית, אתה נותן, יש משהו נכנס, יש הכלה, יש עיכול, ואחר כך כמובן הוצאה, ממש כמו שאנחנו מדברים היום על מחשבים, ולכן הם ימצאו בעצם מליבם את התפיסה של סקינר, וזה, אז אם אנחנו לוקחים את המימד של מלאכותיות כמשהו חיובי, מצד שני שניתן להסביר כל דבר שבני אדם עושים בצורה רציונלית, כמובן שאנחנו יודעים שזה לא נכון היום, אלה היו שתי האבנים המרכזיות שעליהם הניחו את המונח בינה מלאכותית, וכמובן אנחנו כבר הרבה מעבר לזה, אבל רציתי להזכיר את זה. אני רוצה להזכיר לנו כמה דברים מן ההרצאה הקודמת, אני רוצה להזכיר לנו שלפחות ג'נביב בל, שאנחנו נדבר עליה עוד מעט, תמיד שמה במרכז הדיאלוג שמדברים על טכנולוגיה ועל בינה מלאכותית בפרט, את הנושא של וונדר, של פליאה, והיא מזכירה לנו שמה שמלמד אותנו המילון של אוקספורד, זה שלמעשה זה משהו שמעורר בנו התרגשות, הוא נגרם על ידי משהו שהוא נפלא, הוא מיוחד ולא מוכר, אבל בו בזמן הוא מייצר אצלנו גם כן פחד וגם דאגה. ואני חושבת שבינה מלאכותית בדיוק עונה להגדרה הזאת בכל היבט אפשרי. ואני היום כמובן רוצה לדבר בעיקר על הדברים החיוביים, אנחנו נדבר לא במפגש הבא, בזה שאחריו, אנחנו נדבר על הנושא כמובן של הפחד, וכמובן כל הבעיות שכל טכנולוגיה חדשה מביאה איתה, ובטח טכנולוגיה רבת עוצמה כמו הבינה המלאכותית. אני רוצה להזכיר לנו שאנחנו נמצאים כרגע בנקודה מאוד מעניינת בהתפתחות של הבינה המלאכותית, אני רוצה להזכיר לנו שהיא נמצאת איתנו למעלה מ-65 שנה, אבל במשך חלק גדול מהזמן היא למעשה הייתה טכנולוגיה שהייתה מתחת לרדאר, ולמעשה היא כרגע מפציעה אחרי 65 שנה לכאן, לנקודה הזאת, זה בעיקרון קרה ב-2012 בערך, שחל השינוי הגדול, דיברנו על זה בהרחבה בפעם הקודמת, אם מישהו לא היה איתנו ורוצה ללמוד על זה, אני מזכירה שכל ההרצאות נמצאות ביוטיוב, יש שם את ההרצאה שמדברת על ההיסטוריה של הבינה המלאכותית, ובעצם אנחנו בנקודה קריטית שמכאן אנחנו הולכים כנראה או להתרגשות, או לתחושה של כאוס, אני באופן אישי מאמינה שאנחנו הולכים כמובן לתחושה של התרגשות ולקראת דברים מאוד מאוד גדולים, ועל זה אני רוצה להרחיב היום, למה אני כל כך מתרגשת מן הבינה המלאכותית. עכשיו, אני רוצה להזכיר לנו שיש לנו שלוש רגליים כשאנחנו מדברים, זה מערכת, זה בינה מלאכותית, או יותר נכון בינות מלאכותיות, אנחנו דיברנו על זה, אנחנו נרחיב על זה תכף, בעצם יש שלוש רגליים מרכזיות, יש לנו את החומרה עם המורכבות של התפתחות החומרה, דנו בזה, כל הסיפור של הדאטה, ההבדל המרכזי יותר מכל שאר הדברים לעומת 1956 להיום, זה העובדה, זה כמות הדאטה שמאפשרת לנו לעשות טריינינג לגמרי שונה, וכמובן האלגוריתם, הכלי שעוזר לנו מה שנקרא, זה סט של חוקים שבודק שמה שנקרא, הפעולות אין הפעולות שצריכות להתבצע ובסדר המדויק, וכמובן איך אנחנו מסיקים מסקנות כתוצאה מכך, והכל מתקדם מאוד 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 מהר. אני רוצה, דיברנו על זה פעם אחרונה, אני לא רוצה לכם להיכנס לזה, אני רק רוצה להזכיר שאנחנו כרגע נמצאים ומדברים בעיקר על ה-Deep Learning, שזה בעצם הסאבסט של Machine Learning, שזה הסאבסט של AI, ובעצם אנחנו מדברים כרגע על מעבר שמתרחש כרגע במהירות אדירה, מסיטואציה שבה אנחנו נותנים למערכת חוקים, ואנחנו עושים לה פרוגרמים, שזה היה, עושים מה שנקרא תכנות, שזה היה העולם של אתמול, והיום ומחר אנחנו נכנסים לעולם שבו אנחנו נכנסים בעצם לדאטה וללרנינג, ודיברנו על זה שכבר בעתיד יש סימן שאלה כמה דאטה נצטרך, ומעבר לזה איך באמת המערכות תלמדנה, האם תצטרך שאנחנו נלמד אותן, או לחלוטין, או שניתן להם את החוקים בכלל כדי ללמוד, או שהם אפילו לא תצטרכנה את החוקים כדי ללמוד. אני רוצה להזכיר לנו, רק כמראה מקום, את כמובן את הסיפור של אלפא גו, שתוך חודש לימד את עצמו לנצח במשחק של 3,500 שנה, המשחק המתוחכם ביותר שלנו, מה קורה לי? גו? אבל מה שקורה זה שמה שנקרא נולד אח קטן שנקרא אלפא זירו, שתוך 36 שעות בלבד הצליח ללמד את עצמו את המשחק. אני רוצה להסביר שאלפא זירו, בניגוד לאלפא גו, לא קיבל
מה שנקרא דאטה אנושית, הוא למד, הוא קיבל אך ורק את החוקים, ואחרי 36 שעות בלבד הוא הזמין את אחיו הגדול למשחק, ומה קורה? הוא מנצח את אחיו הגדול 100-0. חבר'ה, זה הקצב שזה קורה. זאת אומרת, אלפא גו קיבל חודש, עם הרבה יותר מה שנקרא הכוונה מאיתנו בני אדם, אלפא זירו לא קיבל הכוונה למעט החוקים, לימד את עצמו לבד, והצליח לנצח את מי שניצח את אלופי העולם הגדולים. אוקיי? אז לכן אנחנו מדברים על זה שבעצם היום, בעבר אמרנו שתוכנה אוכלת את העולם, היום אנחנו אומרים שבעצם AI אוכלת את העולם, ואני רוצה להזכיר לבינה מלאכותית יש מערך מאוד נרחב של יכולות, היא יכולה להסתכל, היא יכולה לקרוא, היא יכולה להאזין, היא יכולה לכתוב, ויש לה כמובן את היכולת לעשות את האינטגרציה של כל ה-knowledge הזה, וכן הלאה. ואני רוצה עכשיו גם להזכיר לנו שאנחנו צריכים להפסיק לדבר על בינה מלאכותית אחת. אנחנו מדברים על מערך מאוד מאוד נרחב של יכולות שאנחנו עדיין נשבו תחת ההגדרה הזאת של בינה מלאכותית. אני דרך אגב לא בטוחה שבעתיד אנחנו נקרא לה בכלל לדברים האלה בינה מלאכותית. אני חושבת שעם הזמן מה שנקרא הם יהפכו פשוט לאפליקציות שאנחנו מתייחסים לאפליקציות בשמם. אני חושבת שמה שמאפיין אותנו הרבה פעמים זה כשטכנולוגיה מופיעה, אנחנו קוראים לה בשם של הטכנולוגיה, כאשר היא אימבדת, כאשר היא נכנסת לתוך החיים שלנו, היא הופכת להיות כבר חלק. אנחנו היום לא מדברים, כשאנחנו מדברים על מכונית, אנחנו לא מדברים על המנוע בנפרד, כן? ועל הסנסורים בנפרד, כן? או אפילו שאנחנו מדברים היום על רכבים אוטונומיים, כן? שזו סוגיה בפני עצמה שאנחנו נדון בה לא עכשיו, למעשה אנחנו כבר מדברים, אנחנו מדברים על הכל, אנחנו כבר לא מתחילים לדבר על איך נראה המרכב ואיזה תוכנות נמצאות וכן, אנחנו מדברים על הסך הכל. אני חושבת שאותו דבר אנחנו נראה שאנחנו נפרק את הדבר, את המונח הזה ונקבל הרבה מאוד פרשנויות, ויכול להיות שבכלל המונח בינה מלאכותית או בינות מלאכותיות הוא מונח ביניים עד אשר נבנה טרמינולוגיה חדשה, כי זה נושא כל כך חדש, ואנחנו בעצם רק בבייבי סטפס, אנחנו רק בבייבי סטפ שלה, אנחנו בצעדים הראשונים, אנחנו בצעדי התינוק, אנחנו עדיין מדדים כשאנחנו מדברים על המהפכה הזאת, ולכן יכול להיות, אוקיי, שכמו שקראנו בעצם לרכבים הראשונים, כן? אני רוצה להזכיר לנו, קראנו להם horseless carriage, זאת אומרת, כרכרות ללא סוסים, יכול להיות שהמונח בינה מלאכותית, בכלל ישנה את פניו, כי אנחנו יודעים ששפה מייצרת מציאות, ויכול להיות שכדי לקדם את האינטגרציה של המערכות האלה לתוך החיים שלנו, אנחנו נצטרך להחליף גם את השפה, כי שפה מייצרת מציאות, ואנחנו נצטרך הרבה מאוד סוגים של בינות מלאכותיות, הרבה מאוד סוגים של אינטליגנציות, כי יש לנו בעיות גדולות שאנחנו צריכים לפתור, ויש לנו לעומת זאת הזדמנויות יוצאות מגדר הרגיל, שאין ספק שאנחנו רוצים לנצל אותן. אבל אני רוצה רק לציין עוד דבר אחד שחשוב לדעת, זה שאף טכנולוגיה מרכזית, ולא משנה כמה היא משמעותית, כמו הבינה המלאכותית, אפילו כמו הבינה המלאכותית, לא פועלת בתוך עצמה, זה מתוך חומרים של ARK Investment, הבלטתי עליהם יותר מאשר פעם אחת, בשבילי זה מקור נפלא ללמידה, ואנחנו רואים שהכל מתחבר למה שנקרא לעולמות אחרים, ולכן אנחנו יכולים לראות איך בסופו של דבר, הבינה המלאכותית תהיה תשתית להרבה מאוד דברים נוספים שאנחנו נראה. שימו לב, אתם יכולים לראות בעצם, אם אנחנו מסתכלים על זה דרך אפילו הפריזמה של הזדמנויות, ואנחנו יכולים להבין את זה. עכשיו, מה שעוד מעניין שאנחנו צריכים להסתכל, שאנחנו מסתכלים על טכנולוגיה חדשה, זה שלמעשה אנחנו עוד לא רואים את זה בהשפעה על מה שנקרא, על הממדים של אפקטיביות. שלך של יעילות, לא של אפקטיביות, אוקיי? אני ממליצה לקרוא את החומרים האלה, אני לא מצליחה לבטא את השם של אריק בריין ז'ולפסון, הצלחתי אולי, אני מקווה שהוא לא כועס עליי, אנחנו עוד לא רואים את זה במדדים הכלכליים. אנחנו עוד לא רואים את זה במדדים הכלכליים, שזה מאוד מאוד מעניין, דרך אגב אנחנו רואים כל פעם שנולדת טכנולוגיה גדולה, דרך אגב אותו כדבר קרה גם כשהיה לנו את המחשבים הראשונים, את המיינפריים, ואחר כך כמובן שאת המחשבים הראשונים, לא ראינו את זה, לוקח בערך בין 10-20 שנה עד שפתאום יש את ה... זה מה שנקרא מדביק את המדדים. אוקיי? מאוד מאוד מעניין. מה שאני חושבת שאנחנו צריכים להבין, שאנחנו לא נפתח את זה כרגע לדיון, אבל אריק בפירוש מוביל את זה, הוא מדבר יחד עם החברים שלו, על זה שאנחנו צריכים לבדוד מדד נוסף במקביל לתלג, כי המדד של התלג נשען על דברים שהם מוחשיים, ואנחנו יותר ויותר הולכים לכלכלה שנשענת על דברים לא מוחשיים, ובטח הבינה המלאכותית תוביל אותנו לשם בצעדי ענק ובקצב הרבה יותר מהיר מאשר עד היום. ולכן כרגע הוא עובד על המדד הזה, אני ממליצה למי שהדברים האלה מעניינים אותו לעקוב אחריו,
ומה שכרגע עושה, הוא עזב את MIT, הוא היה ב-MIT הרבה מאוד שנים, והוא הגיע לסטנפורד, וכרגע הוא עובד עם מי מי הו המופלאה בארגון שנקרא היי, דיברנו עליו כבר, לא יותר מפעם אחת, שזה בעצם מוסד חדש שדן באופן איך אנחנו עושים אינקלוסיבנס, הכללה של כל הקולות וכל הנרטיבים בבניית הכלי שנקרא בינה מלאכותית או בינות מלאכותיות. אז אנחנו צריכים גם את זה לזכור, זאת אומרת אנחנו עוד לא רואים את ההשפעה, אנחנו עוד לא רואים. אבל חשוב לדעת, חשוב לדעת שבסופו של דבר, אוקיי, זה בפירוש יהיה ממש כמו חשמל, אוקיי? AI בסופו של דבר יהיה סביבנו בכל מקום, וכמו שאמרה אחת המורות שלי, זה כאשר טכנולוגיה הופכת להיות כל כך חזקה, והיא ציטטה את המורה שלה, היא בעצם נכנסת כבר לתוך התפורה. ואנחנו צריכים לזכור כשאנחנו מסתכלים על זה, ואני יודעת שיש הרבה מאוד קולות כרגע, וכשאנחנו מדברים על טכנולוגיה, אבל בטח על בינה מלאכותית, מלמד אותנו אמרה, שהוא היה המנכ״ל, זיכרונו לברכה, של The Institute of Tomorrow, שפועל בסנטה מוניקה, אם אני לא טועה, וזה נחשב לאחד החוקים, לא במובן של חוק פיזיולוגי, פיזיקלי, אלא אבל חוק שהוא מבטא התפתחות, ויותר נכון הגדרה של המגבלה שלנו כבני אדם, יש לנו נטייה תמיד להעריך הערכת חסר, את מה שזה ייתן בטווח הארוך, ודווקא משום שאנחנו נותנים הערכת יתר, לטווח הקצר, אוקיי? אז אנחנו נעים כמו מטולטלת מהערכות שהן אף אחת מהן מדויקות, כי כולנו חסרים דמיון וחשוב לזכור את הדבר הזה. אנחנו בפירוש חסרי דמיון כשאנחנו חושבים על העתיד, ובטח כשאנחנו צריכים לחשוב על הטכנולוגיות. וכאן אני רוצה להכיר לכם גיבורה נוספת שלי, שלא יצא לנו לדבר עליה עד היום, מורה נפלאה בשם ז'נבייב בל, שלפני כשלוש שנים הקימה את הארגון הזה שנקרא 3AI, האישה המופלאה הזאת היא בעצם אנתרופולוגית, אנתרופולוגית שגמרה את הלימודים שלה בסטנפורד, בלימודי נשים ובלימודי indigenous culture, זאת אומרת, והיא הייתה בעצם הרצתה על אנתרופולוגיה, גם אימא שלה אנתרופולוגית, היא אוסטרלית במקור, ובעצם היא ישבה בבר, ניגש אליה איזשהו גבר, שאל אותה מה היא עושה, היא אומרת שהיא מתעסקת באנתרופולוגיה, הוא שאל אותה למה, אז היא אמרה לו כי אנשים זה דבר מעניין, הוא מתייחס, מסתכל עליה בתדהמה ואומר, הכיצד את חושבת ככה, והוא שואל אותה, ומה את עושה? היא אומרת, אני מרצה בסטנפורד, והוא אומר לה, את לא יכולה לעשות משהו יותר מזה, והיא אומרת בליבה, כן, אני יכולה לעשות משהו נוסף, אני יכולה להפסיק לדבר איתך, והיא הולכת. ולא פחות ולא יותר, אני מדברת איתכם כמובן על שנות ה-90, ולמחרת בבוקר האיש הזה היא מצלצל אליה הביתה, היא לא מבינה איך זה קורה, כי היא כמובן לא נתנה לו את מספר הטלפון, האיש העקשן הזה שהוא איש בכיר מאינטל, פשוט מרים טלפון לכל אחת מהמחלקות אנתרופולוגיה בכל הביי אריה, ובעצם עד שיש שם, מגיע לאיזושהי מזכירה כנראה שהיא לא שמעה על המונח פרטיות, כמו שהיא אומרת ג'נבייב, ונותן לה, היא שואלת אותו, אתה מחפש את הג'ינג'ית מאוסטרליה, כן, אתה רוצה את הטלפון שלה בבית. הוא מציע לעבודה באינטל, אני מקצרת את הסיפור שהוא בפני עצמו מופלא, אחרי חיזור מאוד ארוך היא מגיעה לאינטל, ושם היא מקבלת שתי משימות מאוד קטנות, כן? ממש ממש חסרות משמעות ביום הראשון שהיא מגיעה. המשימה הראשונה שהבוסית שלה נותנת לה, זה אנחנו רוצים להבין את מה? את הנשים, והיא שואלת איזה נשים? היא אומרת את כל הנשים. טוב, אז רושמת נשים, ומה שנקרא שני קווים מתחת, היא שואלת, ומה, יש לי עוד איזה משימה? כן, יש לך משימה שנייה, מה המשימה השנייה שלי? היא אומרת, אנחנו צריכים להבין the rest of the world, ואז היא שואלת, מה זאת אומרת the rest of the world? ואז היא אומרת, יש אותנו? הבוסית שלה אומרת, כאן מרכז העולם, ואנחנו צריכים להבין את כל מה שיש מסביב, the rest of the world, ככה זה עובד. אז זה הסיפור. אז, וז'נבייב מבלה באינטל ובסיליקון וואלי קרוב ל-30 שנה, והיא מחליטה לחזור הביתה לאוסטרליה, כי היא מאמינה שכרגע אנחנו ברגע מכונן בהיסטוריה, אנחנו בהתחלה של המהפכה התעשייתית הרביעית, ואנחנו צריכים לבנות זן חדש של מהנדסים, שלמעשה יהיה יכלול מערך מאוד רחב של מקצועות שיהיו מאוגדים, פילוסופיה, שירה, אומנות, כמובן מדעים, פסיכולוגיה וכן הלאה, כדי לבנות. אז אם יש למישהו ילד שפנוי, הם כרגע ורוצה ללמוד, ממליצה לבדוק את זה, הם נותנים גם כרגע מלגות, תאמינו לי, אם הייתי יכולה, הייתי נוסעת לשם לשלוש שנים ללמוד. ומה שז'נבייב אומרת לנו, שזה הדבר המשמעותי שעליו אני רוצה כרגע לדבר, היא משווה את הבינה המלאכותית, ונתתי רמז קודם לכן, בעצם
למנוע הקיטור. היא באה ואומרת שמבחינתה, הבינה המלאכותית או הבינות המלאכותיות הן לא יותר מאשר מנוע הקיטור. ואני רוצה להזכיר לנו שלמעשה מנוע הקיטור נבנה פעם ראשונה ב-1712 על ידי אדם באיזשהו, צפון אנגליה, שהתעסק בלהציל למעשה אנשים קורים מהמכרה. הוא בנה את זה כדי לאפשר הצלה והוצאת המים. לקח, מהרגע שהוא בנה את הראשון, שזה היה מורכב, מסובך וכן הלאה, לקח, אם אני לא טועה, 20 שנה עד שאנחנו רואים עוד 100 יחידות כאלה, אבל המהפכה לוקח לה הרבה מאוד זמן, והמהפכה מתחילה כאשר ב-1826, מישהו בחלק השני של אנגליה לוקח ומצרף את מנוע הקיטור למעשה, איך קוראים לזה? לרכבת. זאת אומרת, אנחנו רואים איך מנוע הקיטור שהתחיל למעשה כמשהו שנועד לסייע להציל קורים, נכנס, לוקח לו הרבה מאוד זמן, קרוב ל-50-60 שנה עד שהוא נכנס לתוך בתי החרושת ועושה שם שינוי, ומשם הוא משנה את פני כל המונחים של התחבורה וכן הלאה. עכשיו, מה שהיא אומרת לנו שהוא מאוד מאוד משמעותי, זה כשכאשר, מה שנקרא, אנחנו מוציאים את המנוע הקיטור ואנחנו הופכים אותו לנייד, ואנחנו מתחילים לטפל באופן שונה לחלוטין, במונחים של זמן ומרחב, מה שקורה זה שיש מערכת שלמה שצריכה להתגייס כדי לעשות את זה, מערכת רגולציה שתאפשר מה שנקרא למי מותר ולמי אסור לעלות לרכבת, אוקיי? מתי ואיכן מותר לנסוע, איך אנחנו מוודאים שלכולם יש את הזכות להגיע לרכבת ולעלות עליה, איך אנחנו מסדרים את הזמן. יש לה סיפור מופלא שמדבר על איך למעשה המצאנו את הזמן הקולקטיבי האחיד באמצעות זה, כן? כי ב-1820 בכל רכבת, בכל אזור, סליחה, ב-1826, ברגע שהתחלנו להשתמש ברכבות באנגליה, בכל עיר היה את היו שני שעונים, את השעון של העיר, והיה שעון, מה שנקרא, של הרכבת, כן? איך היו מחליטים על השעון של העיר? ראש העיר היה עומד, באיזושהי שעה, מסתכל למעלה, אומר, או, השמש שם למעלה, אוקיי, עכשיו הצהריים, וכן הלאה, בואו נסדר את השעון בהתאם. ורק ב-1876 בערך, פתאום אנחנו רואים שאין ברירה, ומוכרחים לדאוג שיהיה, מה שנקרא, שעון אחד, כי כל רכבת מגיעה בזמן אחרת, ואי אפשר, כי ככה נוצר מה שנקרא כאוס. ורק כאשר מנוע הקיטור יצא, אוקיי? מהמכרה הגיע אל בתי החרושית, הגיע למרחבים הפתוחים, התחילה המהפכה. בינה מלאכותית רק מתחילה לעשות את הצעדים האלה. ולכן כל מה שאני אומרת כרגע, אני מבקשת לקחת במשנה זהירות, במובן שאנחנו מתייחסים כרגע לקונטקסט של נקודת הזמן הנוכחית, שהיא אך ורק ההתחלה של המהפכה המופלאה שמחכה לנו. אוקיי, ואני רוצה, מה שחשבתי ודיברתי על זה אתמול כשהייתה את ההזמנה להרצאה, שאני חושבת שמעניין להסתכל על זה דרך שלוש פריזמות. אחת זה מה אפשרי, היום כבר, וזה בעצם אני יכולה להגיד, ועל זה אני אדבר פחות, בעצם כל דבר שהוא למעשה חוזר על עצמו, הוא משעמם, הוא time consuming, זאת אומרת דורש הרבה מאוד זמן, ואנשים עושים את זה מאוד מאוד טוב. אני לא רוצה לדבר על זה, ולכן אני אתן רק את הדוגמה הזאת של מה שנקרא של הכספומטים. ב-1979 כבר התחלנו להשתמש בכספומטים, והמחשבה כמובן, אפרופו כל מי שמפחד, אנחנו, יהיה לנו, אני מקווה, זמן לדבר בהמשך גם על איך זה ישפיע על עולם העבודה, אבל מה שזה, מה שבעצם החשש היה שמה שנקרא הכספרים ייעלמו. כי כרגע, אם במקום מה עשו הכספרים, עד ישבו וספרו כסף, כן? לא הצטרכו אותם. לא נכון. מה שאני יכולה להגיד לכם כרגע, שיש לנו פי שניים כספרים מאשר 1979, נראה מה יהיה בווייב הנוכחי, מה יקרה של השינוי הטכנולוגי, אבל בוודאות זה לא השפיע, היה יותר עבודה, רק מה ששינינו, אלינו בעצם את האנשים האלה בשרשרת הערך, נתנו למסות עבודה הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר מתגמלת בכל המובנים, אוקיי? אז זה דברים שכבר בעיניים כבר העבר, אז אני פחות רוצה לדבר עליהם. אני רוצה לדבר על מה נבנה כרגע, ובחלק מהמקומות שאני אומרת שמשהו נבנה, הכוונה שלי שבחלק מהמקומות זה רק במעבדה, חלק זה כבר מה שנקרא, יש פרוטוטייפים שהם בשימוש, ויש כאלה שהם פשוט, הם, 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 הם,
הם כבר בתוך החיים שלנו, אנחנו משתמשים בהם באופן קבוע, אבל בגלל העוצמה של ההתקדמות של הטכנולוגיה, כמו שדיברנו, הם כנראה יהיו ב-ongoing process כל הזמן. זאת אומרת, הם יהיו בתהליך מתמשך כל הזמן של בנייה, כי כל הזמן אפשר לשפר אותם. שבעיניי זה בשורה מופלאה, כי אם אתה תמיד יש לך לאן לגדול ולהתפתח, מה עוד אנחנו צריכים? עכשיו, כאן אני רוצה לדבר כמובן על משהו מורכב ומסובך. יש הבדל בין משהו מורכב ומסובך. מורכב זה דברים שאנחנו יכולים עוד איכשהו לעשות להם פרדיקציה, להבין אותם ולבנות להם איזשהם תחזיות. משהו מסובך הוא הרבה יותר קשה לניהול, הוא הרבה יותר קשה להבין לאן הוא הולך, הוא תמיד מפתיע אותנו, ואנחנו יכולים כבני אדם לעשות את זה באופן חלקי, והמזל הגדול, כמו שדיברנו בפעם הקודמת, שבינה מלאכותית יכולה לעשות, להבין את הדברים האלה בצורה הרבה יותר טובה, בגלל היכולת שלה לזהות קשרים, מה שנקרא לא צפויים, בשביל היכולת שלה, מה שנקרא במקומות בנקודות שהן בכלל לא רלוונטיות בעינינו, היא יש לה יכולת להכיל כמות אדירה של דאטה, היא יודעת לזהות לא רק סימנים חזקים, אלא גם סימנים חלשים, weak signals וכן הלאה, ולכן זה המקום שבו אנחנו נמצאים, כי למעשה זה דברים שאנחנו חבר'ה, אנחנו טובים בלעשות אותם באופן חלקי בלבד. לא מספיק טוב, לא מספיק טוב. אוקיי, ומה שעתיד להיבנות בהמשך, שזה כרגע מעבר לדמיון שלנו, אני אתן כמה דוגמאות, ואני יכולה להגיד לכם שאני חושבת שהיינו רוצים לעשות אותם, אוקיי? אנחנו היינו מאוד מאוד רוצים להיות מסוגלים לעשות אותם, אנחנו לא מסוגלים לעשות אותם, אז כמה נפלא שיש לנו כלי שיכול לעזור לנו. אוקיי, אז כאן על זה דיברנו, אני לא רוצה כאן מה שנקרא להתעכב, אני רוצה עכשיו לדבר על מה כרגע אנחנו נמצאים, באיזה שלבים אנחנו נמצאים כרגע. אז למי שלא מכיר את קרייג ונטר, קרייג ונטר זה האיש שסיים, לא התחיל, את הפרויקט של הג'ין סיקוונסינג, של הגניום האנושי הראשון שלנו, אוקיי? ואני רק אגיד לכם שהוא איש יוצא מגדר רגיל, מאוד מאוד פרקטי, הדברים המעניינים, האפיון המעמיק שלו זה שבעצם היכולת שלו לקחת כל טכנולוגיה רפואית ומיד ליישם אותה באופן מאוד מאוד פרקטי, ומה שהוא בא ואומר לנו, ש-AI בסופו של דבר יוכל לעזור לנו לזהות סרטן בשלבים, את כל המחלות, סליחה, בשלבים הכי מוקדמים, והוא מדבר כמובן על קומבינציה של מידע גנומי, MRI סקן, זאת אומרת, וכמובן, וניתוח לידי artificial intelligence. זאת אומרת, ואני רוצה רק להזכיר שהאיש המופלא הזה בעצמו עשה בדיקות רגילות לפני שנתיים, בדיקות סקר רגילות, וחס וחלילה שמישהו לא יזהה את זה כהתקפה על בדיקות הסקר, ולאחר מכן הגיע לארגון שלו שנקרא HLS, Human Longevity, שנמצא בסן דיאגו, ועשה בדיקות מעמיקות, והסתבר שיש לו שלושה סרטנים במקומות שונים, שעתידים להתפתח, וזה כמובן באמצעות הניתוח של הגניום ושל ושכמובן הסקרינינג שנעשה שם, שבדרך כלל עושה סקרינינג ל-75 סוגים של סרטן ו-75,000 מוטציות של סרטן, והוא גילה את זה הרבה לפני הזמן, הוא הצליח לטפל בזה כמובן. עכשיו תראו, הכלי המרכזי לדבר הזה, למחלות הקשות באמת, ובטח לסרטן, כי אנחנו יודעים שסרטן זה מוטציה גנטית, זה היכולת שלנו לעשות הג'ין סיקוונסינג במה שנקרא בעלויות מאוד מאוד נמוכות. אז אני רוצה להזכיר לנו, אני לא רוצה להתעכב על זה כרגע, למי שזה מעניין אותו, נתתי על זה באופן נרחב, בהרצאה שמתעסקת בעתיד ההבחון, שעלתה בערוץ יוטיוב שלי השבוע, ובעצם רק אני אסביר כדי לסבר את האוזן, תבינו איך בינה מלאכותית עוזרת לנו, כאשר סיימנו את הפרויקט של פענוח הגניום האנושי הראשון, שזה היה בסוף 2012, וזה עלה לנו $2.7 מיליארד, וזה לקח לנו כ-14 שנים של צוות ענק שעבד עם מערכות מאוד מאוד כבודות, וכששאלו את ג'ורג' צ'רץ שהתחיל את הפרויקט, אוקיי? ונטר סיים אותו, צ'רץ שהתחיל אותו, ושאלו אותו מתי לדעתך זה יגיע ל-$1,000, ומשום שזה מה שנקרא, הוא חשב באופן לינארי על ההתפתחות ולא אקספוננציאלי, הוא אמר זה ייקח לנו 60 שנה. זה לקח לנו 6 שנים, בזכות הבינה המלאכותית. אני רוצה להזכיר לנו שהשנה כבר, סליחה, כבר שנה שעברה, כל ילד שני שנולד בסין, ביום שהוא נולד כבר עשו לו ג'ין סיקוונסינג, וגם באנגליה מתחילים את זה, אני מקווה שזה יצאנו, וכל ההתקדמות המדהימה הזאת, זאת אומרת, אנחנו עוברים את חוק מור בערך פי 4, אוקיי? מהקצב שמקובל להתייחס לחוק מור, וזה זה, זה, זה אקספוננציאלי. והכל בזכות הבינה המלאכותית. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו בקרוב יוכל במעשה לזהות את כל מערכת הסיכויים והסיכונים שלו הרפואיים באמצעות הכלי הזה. עכשיו תראו מה קורה לנו. מה קורה לנו דווקא עם סטארט-אפ ישראלי, לא עם דווקא, בשמחה עם סטארט-אפ ישראלי שנקרא Beyond Verbal, שלמעשה התבקש על ידי גופים שמתעסקים בשירות לקוחות,
לתת להם פרדיקציה מאוד מאוד, כדי לאפשר להם להיות יעילים, זה באיזה לקוח כדאי להם להשקיע. זאת אומרת, כאשר לקוח מתקשר לאיזשהו מוקד שירות, הם אמרו, לקוחות זוהמים, האם שווה להשקיע בלקוח הזוהם? והם ביקשו שיתנו להם האם תנו להם אינדיקציה תוך 30 שניות או משהו כזה. מה שהסתבר, שבאותם 30 שניות שבהם ניתן לנתח האם הלקוח הוא לקוח עצבני שלא כדאי להשקיע בו או כן כדאי להשקיע בו, מסתבר שבאותה נקודת זמן אפשר גם לבדוק מה רמת הקרבה שלו להתקף לב. מה שקרה, ביון ורבל יצרו קשר עם מאיו קליניק ונכנסו לסדרה. מאיו קליניק זה החברה, הארגון הרפואי בעיניי המרתק ביותר בעולם, מאוד מאוד מתקדם, ולמעשה לאחר סדרה של ניסויים קליניים הגיעו למסקנה שזה בפירוש יכול לתת אבחון מדויק. אז אתם מתקשרים למוקד שירות לקוחות ותארו לצלכם שאומרים לכם, אדוני או גברתי היקרה, בבקשה תעזבי הכל, רוצי לבית חולים, כי את לפני אירוע לבבי. אני חושבת שזה יהיה מאוד חשוב. אני רוצה להזכיר לנו שעדיין נכון עכשיו, כאשר יש אירוע לבבי ראשון, עלול להיות פגם בלב, שאחר כך קשה לטפל בו, למרות שגם עוד מעט לזה יהיה לנו פתרונות מעניינים, ודרך אגב מודרנה עובדת על טיפול מאוד מעניין בהקשר הזה, אבל שימו לב, שימו לב, אנחנו צצים למוקד שירות לקוחות, ואומרים לנו לכו לבית חולים. דוגמה אחרת, שימו לב, יש לנו כרגע חסר אדיר, יש לנו חסר אדיר כרגע בדרמטולוגים, אוקיי? בסטנפורד, מה שנקרא, יש לנו כרגע יכולת לעשות באמצעות, מה שנקרא, תראו, אחד מכל ארבע עלול להיות עם איזושהי בעיית אור, אוקיי? ויש לנו 500 סוגים של בעיות אור, ומשין לרנינג, כמו שדיברנו, זה הסאבסט של AI, אוקיי? הקטגוריית משנה, בעצם יכול ללמוד על 500, היא כבר למד על 500 ויודע לזהות את זה, במהירות הבזק, זה עניין של זמן, מה שנקרא, שאנחנו נוכל לעשות את זה בעצמנו, באמצעות הסלולרי שלנו. העבודה של דיפ מיינד, דיברנו על דיפ מיינד לא מעט, אבל אני רוצה להזכיר, אנחנו נכנסים, ובאמצעות העין אפשר היום לזהות כל מחלה אפשרית כמעט. זה פשוט מדהים, אוקיי? לא רק heart attack, זה הדבר הראשון, אבל יש לנו עוד מערכות שאנחנו יודעים לזהות, אנחנו יודעים לזהות גם תגיל, אנחנו יודעים גם לזהות אם זה גבר או אישה, מה שאנשי מקצוע מאוד מיומנים לא יכולים. אוקיי? לא יכולים, וכרגע אנחנו מתחילים להתעסק עם עוד דברים מאוד מעניינים שאנחנו עושים שם עם הדבר הזה. אנחנו רואים גם כן כאן עוד פייפר כרגע שיצא, אוקיי? כל הנושא של איך אנחנו מטפלים בטיומה באמצעות בכלל בדיקת עיניים, שימו לב, רופאי העיניים כנראה עוברים, יעברו שינוי מאוד מאוד רדיקלי, כשאנחנו מדברים על חלק מהמקצועות שיש שם ירידה, דווקא תראו איך רופאי העיניים כנראה יקבלו עוד לייר של עבודה מקצועית, אוקיי? תראו מה קורה לנו, יכולת לזהות סרטן שד הרבה יותר מוקדם לפני הרדיולוגים. יש לנו דרך אגב כרגע מערכת נוספת חדשה שכבר מסוגלת כנראה לזהות את 3 או 4 שנים לפני הזמן. דיברנו, אני רק אציין כמובן הנושא של ביופסיה נוזלית שתאפשר לנו לזהות סרטנים הרבה לפני באמצעות פשוט בדיקת דם רגילה. אנחנו פשוט נוסיף את זה כנראה כלייר נוסף על בדיקות הדם הרגילות, ואנשים שחס וחלילה חלו יוכלו לעשות את זה באופן שיטתי פעם בחודש, ולא לחכות לבדיקות השנתיות שלהם באימה נוראית. כמובן, תראו מה קורה לנו במהלך השנה הנוכחית, פייסבוק משתמשת בבינה מלאכותית כדי לזהות מי חס וחלילה מהמטופלים יצטרך יותר, יותר, יותר טיפול, ועם העומס שהיה למחלקות שלנו, זה היה בפירוש כלי מאוד מאוד משמעותי. צריך לראות בכלל, מאמר מוסגר מאוד מעניין, המקומות שפייסבוק מתפשטת אליהם כרגע, אולי מתוך איזושהי סימן שאלה לגבי היכולת של הפלטפורמה הבסיסית להתקדם כמו שהיא, ובטח עם הדברים שמה שנקרא אנחנו נחשפים למה שהם עושים, הדוגמה לניצול לרעה של האמון שלנו, אבל לא נרחיב על זה, אבל תראו איך הם בכל זאת לוקחים את היכולות האלה למקומות אחרים, ומאפשרים למעשה לרופאים לעשות עבודה הרבה יותר קלה, בתנאים כמובן כמעט בלתי אפשריים שהיינו. דוגמה אחרת, זה הבחור הצעיר הזה, שהוא בעצם שם לעצמו למטרה להפוך כל סמארטפון, כי להזכירנו כרגע אנחנו במצב שיש לנו 6 מיליארד סמארטפונים, שזה יותר מאשר כמות האנשים המבוגרים שיש לנו כרגע על פני כדור הארץ, להפוך את זה לכלי רפואי שיאפשר לכל אחד בעצם לקבל טיפול רפואי, או לפחות אבחון נכון, מה שנקרא סוג של דמוקרטיזציה, וזה מה שהוא עושה, והוא מדבר דרך אגב לא רק על סמארטפונים, אלא גם על טלפונים רגילים, שזה מאוד מאוד מעניין. הוא אומר, אני רוצה להתחיל דווקא לאתגר את עצמי, ולהתחיל מהרמה הנמוכה ביותר. אני ממליצה לעקוב אחרי האיש הזה,
בעיניי זה איש שיעשה עוד דברים מופלאים עבור כולנו, וכמובן כל הנושא של טיפול בבית שכולנו כרגע קיבלנו אותו, כי מה לעשות, ללכת לרופא זה לא היה דבר שכל כך היה רצוי ומומלץ בשנה האחרונה, אז בואו תראו, גם שם אנחנו בעצם, המשין לרנינג מאפשר לנו לבנות פלטפורמה שתאפשר לנו טיפול טוב באותה מידה, אם לא יותר טוב, אם לא יותר טוב בבית, אוקיי? שימו לב. עכשיו, זה היה קצת בעולם הרפואה, אני רוצה כרגע להיכנס לתחום אחר, אני רוצה לדבר על איך בעצם הבינה המלאכותית הופכת למעשה את אחד המקצועות הקשים ביותר עבורנו, אמנם אחד המקצועות הוותיקים ביותר, אבל אחד הקשים ביותר, חקלאים צריכים להתמודד עם בלי סוף סיכונים. אין להם שום מושג בתחילת העונה, איך הם יגמרו את העונה, הם מתחילים את העונה עם מה שנקרא שאלות לגבי מזג האוויר, לגבי מזיקים למיניהם, לגבי איכות העבודה, האדמה וכן הלאה. ג'ון דיר, מה שמקסים בסיפור הזה זה שזו חברה מסורתית, קיימת למעלה מ-120 שנה לפני כעשור, נכנסה למיזם חדש שהיא קוראת לו חקלאות 0-2, ולמעשה היא לוקחת את הקומביין המסורתי המיושן שלה, והופכת אותו למה שנקרא למחשב נייד רב עוצמתי שעושה מיפוי ראשון של הקרקע בכלל, ומחליט מה שנקרא איפה כדאי לזרוע מה וכמה, והאם יש צורך לעשות איזשהן פעולות מקדימות, אוקיי? לדשן, להשביח את הקרקע וכן הלאה, ולאחר מכן אותה מערכת עוברת וסורקת הכל, ומחליטה למעשה, סליחה, זה משהו אחר, ומחליטה למעשה כמה דשן, כמה אור, אם צריך להוסיף באיזשהו מקום אור, ומעבר לזה כמובן, אם צריך להוסיף גם, סליחה, דשן, אם צריך להוסיף אדמה וכן הלאה, כל מה שצריך לעשות באותה נקודה, ונותנת אינפורמציה. זאת אומרת, היכולת היא לתחשבו, לטפל בכל שתיל, כל שתיל למעשה מקבל איזה סוג של, הייתי אומרת, בועת הגנה שהבינה או הבינות המלאכותיות מאפשרות, כדי לאפשר טיפול נאות בו. התחום הבא זה כמובן החלל. יכולים, אנחנו יכולים לקבל לנהל עד היום, מהיום ועד אין סוף ויכוחים האם נכון או לא נכון, אני חושבת שאותם, ואם זה חס וחלילה במקום לטפל בכדור הארץ שלנו, אני לא חושבת שזה צריך להיות הסיפור, חס וחלילה, אנחנו צריכים לטפל בכדור הארץ שלנו, זה הבית שלנו, אבל איך אפשר לעמוד בפיתוי של החקור מה יש שם? איך אפשר, אם אנחנו חוזרים ומקבלים אינדיקציות, שיש דברים מופלאים שקורים בחלל, ושאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול, איך אנחנו יכולים לא לעשות את זה? אבל אנחנו לא יכולנו לעשות את זה. אנחנו לא, הפיתוי לא היה באמת כל כך גדול, מהסיבה הפשוטה שהעלות של כל טיסה הייתה כל כך גבוהה. כל טיסה זה היה 100 מיליון דולר להערכתי, תארו לעצמכם מה היה קורה, וכמובן אחרי שהשתמשנו בחללית, כמובן מה עשינו, זרקנו אותה לים. תארו לעצמכם מה היה קורה אם כל פעם שאתם טסים לחול, אומרים לכם אחר כך תרדו בבקשה מהמטוס, תבדו בבקשה שהכל בסדר, כי אנחנו כרגע הולכים לזרוק את הרכב, את המטוס הזה לים. אוקיי? כמה היינו צריכים לטוס לחול? אוקיי? וכמובן שמי שהגדיר את זה כבעיה, הבעיה המרכזית, כמובן אילון מוסק עם מודל החשיבה שלו של First Principle Thinking, ולמעשה הוא משנה את הפרדיגמה שחללית היא דבר חד פעמי, כאשר הוא בונה את המערכת החליפית שלו, שזה כמובן, שימו לב, הנחיתה של פלקון 9. 2018, כמעט לפני 3 שנים, תראו איזה נחיתה מדויקת, יפה. אנחנו לעולם לא ניתן יותר לבני האדם להנחית החלליות שלנו, כי אנחנו רוצים שתהפכנה ל-reusable. עכשיו, מה שמדהים בהקשר הזה, זה שהוא שינה את הפרדיגמה, שחללית היא דבר שניתן להשתמש בו שוב ושוב, וכרגע בחלק מהמקרים הוא הצליח להשתמש עם מלי 6 או 8 פעמים, אל תתפסו אותי, אני לא תמיד זוכרת את המספרים באופן מדויק, וכרגע הוא כמובן עובד על סיטואציה שבה הוא כמובן יוכל להשתמש באותן חלליות, באותן כלי רכב, מה שנקרא ניידים בחלל, פעמים הרבה יותר פעמים, אבל מה שאנחנו רואים שיש לנו כבר אנשים צעירים שעושים לו דיסרפשן בעצמו, לתפיסות שלו, וזה שני החבר'ה הצעירים האלה, הם מתחת לגיל 30, תבינו, שאחרי שמה שנקרא אילון מוסק שבר את הפרדיגמה,
באמצעות בינה מלאכותית של מה שנקרא שכל חללית לא ניתנת לשימוש והשתמש בבינה מלאכותית כדי להנחית, הם כרגע באמצעות המערכת שלהם, מה שנקרא משבשים את התפיסה שצריך לבנות את החללית בדרך שהוא בונה. והדרך שבו הוא בונה היא בכל זאת עדיין מסורתית, שבמובן מסוים צריך לדעת גם טסלה עדיין, בחלק מהדברים עדיין עם תפיסות מסורתיות, זאת אומרת של מערכות מאוד מאוד גדולות, של, לא בטסלה, אבל בטח בספייס אקס, כמות אדירה של חלקים ממערך מאוד מאוד רחב של ספקים, והם שמו את השאלה ההפוכה, שמה קורה אם באמת אנחנו רוצים שהטיסות לחלל תהיינה על בסיס יומיומי ותתאפשרנה לכל אחד דמוקרטיזציה של החלל, אנחנו לא יכולים לעשות את זה באופן הזה. אנחנו חייבים לשנות את התהליך שבו אנחנו, מה שנקרא, מייצרים את החללית, כדי לאפשר דמוקרטיזציה של החלליות. אוקיי? להוריד בצורה אקספוננציאלית תעלות, ומה הם עושים? הם בונים כאן מערכת של הדפסת תלת מימד מאוד מאוד גדולה, אבל מה שמוביל אותם בעצם זה שימוש מאוד מורכב בבינה מלאכותית שמאפשר להם לעשות, הם עושים עשרות אלפי סימולציות של משמעות של מפגש בין חומרים שונים, מפגש בין החומרים האלה כאשר הם כבר מה שנקרא, הם מתפקדים ביחד מול התנאים שקיימים כמובן מחוץ לכדור הארץ, והם מגיעים בסופו של דבר, תקשיבו, אחרי שלושה חודשים, כי איך אומר המנכ״ל טים, לא היה לנו ברירה, היינו צריכים לשכנע, היינו צריכים להביא proof of concept למשקיעים שלנו, הם בונים את הפרוטוטייפ של מערכת שמאפשרת למעשה לבנות, בבת אחת, ללא חלקים, באופן אינטגרלי, את החללית. שימו לב, יש להם חוזה ב-70 שנה, עם נאסה, נדמה לי 13 יחידות שמה, או 7 יחידות, שמהם הם יכולים לעשות את כל הניסויים שלהם. שימו לב, שני חבר'ה מתחת לגיל 30, והכלי המרכזי שלהם זה בינה מלאכותית. אוקיי, אז בואו נראה לאן זה לוקח אותנו. שמתי דרך אגב פשוט כאן את ה... כי הם עבדו גם בבלו אוריג'ן, והם עבדו גם בספייס אקס, אם אני לא טועה, וזאת החברה החדשה שלהם. אוקיי. עכשיו, ואז הם כמובן, זה הבדיחה של אילון מוסק, לא יכולתי להתאפק, לשים אותה, אולי מישהו צופה בנו, או שכן או שלא, אבל זה נחמד שרואים את זה. אוקיי. ואני רוצה עכשיו לקחת אותנו דווקא לעסקים הפרטיים, ולאנשים הקטנים שצריכים לבנות לעצמם חיים. ואני מראה לכם כאן כמה דוגמאות, אני לא אתעכב יותר על המידה על זה, אבל אני רוצה רק לציין שאלה אנשים שמה שנקרא גורלם לא שפר עליהם. ואני באופן אישי לפחות קטונתי, אני יודעת שכל אחד מאיתנו נמצא בצמתים בחיים שלו, שלוקחים אותו לימין או לשמאל, ולא בהכרח למקומות שאנחנו רוצים, ובעצם מה קורה אם אני יוצאת מבית סוהר, לא משנה מה עשיתי, ויכול להיות שעשיתי דברים איומים ונוראים, דברים שאנשים לא מגיעים בדרך כלל לבית סוהר סתם, אלא אם כן יש טעות בזיהוי וכן הלאה, לא ניכנס לזה כרגע, אבל שגם שם דרך אגב בינה מלאכותית תיכנס לתחום, אבל מה שקורה כרגע זה שבעצם אני יוצאת החוצה ואין לי שום רישום חיובי לזכותי. ואז אין שום סיכוי שמישהו ייתן לי הלוואה כדי לנהל עסק קטן. ומה שאנחנו רואים שסקוור, חברה מופלאה, אנחנו נדבר עליה בהמשך, אני מקווה בעוד חודש, חודש וחצי, אנחנו נדבר על 10 האסטרטגיות שבהם הסטארט-אפים משתמשים בכלים הטכנולוגיים ולא רק, כדי מה שנקרא לשבש את הפעילות של הארגונים הפיננסיים הגדולים. אנחנו כבר מוכן, רק צריך למצוא את הזמן לדבר על זה. בעצם סקוור אומרת, אני אבנה לי מודל. שהוא ישען על אלגוריתם שונה לחלוטין, שיאפשר לי לעקוב אחרי האנשים האלה ולראות האם הם ראויים לקבל איזושהי הלוואה ממני. עכשיו חשוב לדעת שהכלי המרכזי דרך אגב זה הסלולרי. זאת אומרת, בניגוד לארגונים הרגילים שמתנתחים נדמה לי עד 400 מאפיינים, ובעיקר נשענים על פרדיקציה של העבר, ולא על מה קורה לי ב-ongoing ואיך אני מתנהלת ב-ongoing, יש לנו כרגע מערכות שיכולות להזין בין 2,000 ל-5,000 נקודות, שהן כל הזמן מתעדכנות, ואיזה אפליקציות יש לי, למה הן משמשות אותי, ומה שנקרא, ועושות קשרים בעצם בין נקודות ממש לכאורה אפילו לא הגיוניות, אני אתן לכם דוגמה, למשל, אם אני כרגע בלנדינג אפ, למשל, יש אפליקציה, זו אפליקציה לקיחת הלוואות, אז בעצם בודקים באיזה מהירות אני מתעכבת על כל דבר.
ובעבר לא יכולתי, כן, וכמה, איך האצבע שלי כשאני כותבת, אוקיי? כי לא יכולנו הרי לבדוק את העוצמה של כמה היפרון משפיע, כן? כמה היא ניתוקת את היפרון חזק בתוך הדבר הזה, אוקיי? או האם אני מקבלת הרבה הודעות, האם הטקסטים שאני מקבלת הם יותר ארוכים ממה שאני חוזרת, האם הסוללה שלי נגמרת, האם יש לי אפליקציות של הימורים, שכרגע אם אני אגיד לכם שיש לי 3 אפליקציות של הימורים, אז אוי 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 ובוי, כי זו התפיסה שלנו, ובעצם מסתבר שזה לא בהכרח. עכשיו, הבינה המלאכותית יודעת לעשות קישורים כמובן ממסה מאוד גדולה של נתונים, וחלקם יהיו כנראה בניגוד לתפיסה שלנו, כי מה שהמערכת יודעת לעשות זה בעצם הסתברויות סטטיסטיות, ולזהות קשרים שאנחנו לא יודעים לזהות אותם. עכשיו, זה כלי שיאפשר לנו למעשה, לעזור לאוכלוסיות חלשות, שעד עכשיו לא הצליחו להיכנס לתוך מעגל החיים, ולהשתלב, ואנחנו יודעים שברגע שאנחנו מאפשרים לאנשים, מה שנקרא, להיכנס למעגל של הכלכלה הנורמטיבית, אנחנו הרבה פעמים מאפשרים להם גם להצטרף ולשפר, מה שנקרא להצטרף, לעלות, לא אגיד ממש להצטרף למעמד הביניים, אבל לעלות לפחות לאט לאט לכיוון הזה. דוגמה נוספת אני רוצה לתת לכם כאן, אני לא כרגע אראה את כל הסרט, בגלל שיש לנו מגבלת זמן, אבל אני ממליצה להכיר את הארגון הזה, זה ארגון שנקרא Earning, שלמעשה, האיש שבנה את זה היזם, סיפר שבעצם הוא בנה את זה כי הוא היה מנהל פיננסי באיזשהו ארגון, וכל פעם ניגשו אליו אנשים וביקשו ממנו הלוואות. עכשיו חשוב לדעת שבארצות הברית המצב כרגע כל כך בעייתי, שלמעלה מ-50% מהאמריקאים, אם הם נכנסים לחוב באמצע, יש להם בעיה, באמצע החודש, הם צריכים להלוות כסף. אין להם אפילו $400 או $500 בחיסכון, תארו לעצמכם. עכשיו בואו נדבר על זה שאני לצורך, נניח לצורך העין קוראים לי אליס, ואני יצאתי מהכלא, ואני עובדת כרגע בסטארבקס, ואני מרוויחה $8 לשעת עבודה. אוקיי? מה שקורה כרגע, אם אני נתקעתי באמצע החודש עם הרכב שלי, כי אני גרה בפרברים, ואני לא יכולה להסתדר עם התחבורה הציבורית, כי אני צריכה להגיע מאוד מהר, מאוד מוקדם העירה, אני כנראה, מה שנקרא, אני אכנס למוסך, ואז אני צריך לקחת מה שנקרא הלוואה מאוד מאוד גבוהה, מה שנקרא, או מהשוק האפור, או ממה שנקרא מושכי נשך כאלה ואחרים, וכמובן הבעיה זה לא החוב, אלא כמובן הריבית שגובים ממני, שאני לא צריך לצאת ממנה. מה שעושה האיש המדהים הזה, אחרי שהוא עזב את החברה, והוא עבר עוד חברה, ושם הוא נתקל באותה בעיה, הוא בעצם יצר מערכת שמאפשרת לאנשים שמה שנקרא עם low wages, זאת אומרת, באמת, אנשים שהם קשי יום ומרוויחים מעט מאוד כסף, הוא נתן להם אפשרות להתחבר אליו, ובעצם הוא יכול באמצעות הם מאפשרים לו לגישה הסלולרי שלהם, הוא יכול לעקוב באמצעות ה-GPS, מה שנקרא, כמה שעות הם היו במקום עבודה, הוא יודע איפה הם עובדים וכן הלאה. הוא מחובר לחשבון הבנק שלהם ולמעבידים שלהם. עכשיו, מה שחשוב, כבר יש אנשים שהם ציני ואומרים, אוקיי, הוא מרוויח כסף מהדאטה, אני לא רוצה לדבר על זה. אני חושבת שמה שמדהים ומה שהוא עשה, זה שלצורך העניין, אם אני אליס ואני נתקעתי ב7 בבוקר בדרך לעבודה, ואני מכניסה את הרכב שלי למוסך, אז במקום לקחת סכום מטורף, זאת אומרת שהריבית תהיה מטורפת מאיזשהו מלווה בשוק האפור וכן הלאה, אני פשוט לוחצת על earning, אני מתקשרת לשם, או שאני שולחת SMS, ותוך 10 דקות בדיוק גג, אחרי שבדקו את כל הדאטה ולפעמים אפילו פחות זמן, הכסף יצא בחשבון ואני יכולה לטפל ברכב שלי. עכשיו, אתם תשאלו את עצמכם, כמה כסף הוא גובה עבור השירות הזה? מסתבר שהוא לא גובה עבור השירות הזה, אפילו לא שקל אחד. הדבר היחיד שמופיע בתחתית העמוד זה, אנחנו עזרנו לך, ואם אתה רוצה, אנחנו נשמח אם תיתן לנו טיפ. ואם אתה רוצה, אנחנו גם יודעים מי החברים שלך, אז אם אתה רוצה גם לתת טיפ בשבילהם, כי הם בטח יצטרכו. אז זה הדברים שכאן קורים. שימו לב. יש לא מעט הלוואות, עוד דוגמאות כאלה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני חושבת שזה מודל יוצא מגדר הרגיל, ואנחנו צריכים לבחון איך אנחנו עושים כאלה דברים בארץ. אם מישהו רוצה לעשות, אני אשמח להצטרף אליו. זה אחת הדוגמאות הנוספות כאן, נראה אולי כאן נצליח לראות את הסרט. רגע. אוקיי, אני חושבת שאנחנו לא מצליחים לראות כאן, אז אני, משהו כאן עם הוויס השתנה, לא מסתדר לנו כאן עם הוויס, אני מתנצלת, היה נדמה לי שסידרתי את זה כבר, אז אתם תסלחו לי. בכל מקרה, מה שהבחור מספר זה על איך הוא באמת היה במצוקה, הוא התגרש, לא היה לו כסף, ולמעשה earning אפשר לו לעשות את השינוי ולהתמודד עם השלב מעבר הזה, בלי שמה שנקרא, הוא מאבד מה שנקרא דברים שחשבו לליבו, הוא התגרש, הוא קיבל את הילד לסוף השבוע,
היו לו $5 בלבד, ארנינג אפשרו לו לקבל $100 באופן מיידי, ומשום שמה שנקרא המשכורות בסוף עוברות ביחד, דרך ארנינג יש לו יכולת כנראה כרגע לקבל את הכסף ברגע שהוא צריך אותו. הדוגמה הבאה, תסתכלו טוב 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 מה קורה כאן, אנחנו יושבים כרגע בטסלה, ותראו, תראו מה קורה, אוקיי. אנחנו בטסלה נעצרנו הרבה קודם. אוקיי, שימו לב, אני אולי אראה את זה עוד פעם, שימו לב, תסתכלו, אוקיי. אנחנו נוסעים בטסלה, טסלה יודעת שהרכב עומד להתנגש, היא מעריכה מרחוק, מראש, אוקיי, היא לא מתקרבת, אוקיי, שימו לב איפה היא נעצרה. אנחנו לא יודעים לעשות את זה. לנו אין יכולת להעריך את זה בכזאת בצורה מדויקת. אתם רואים, כל הרכבים אחרים נעצרו שם, אנחנו נעצרנו הרבה קודם, אוקיי? משום שלטסלה יש יכולת להבין גם מה כנראה, מה המרחק, מה עושים הרכבים שסביבנו, מה המרחב שבו אנחנו מתנהלים, מה אנחנו עלולים לעשות, היא מאותתת לנו לעצור. שימו לב, עוד לפני שאנחנו בכלל מבינים מה אנחנו, מה קורה לנו, למה זה קורה. זה קורה בגלל מה שאנחנו קוראים לו, נקשור ל-Integrating Knowledge, מה שאנחנו קוראים לו ה-Fleet Learning. מה שקורה לטסלה, להזכירנו, יש כרגע את כמות הרכבים הגדולה ביותר, יותר מאשר כל מי שכרגע בונה רכב אוטונומי, ולמעשה, כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת לדעתי, כשיהיה לנו זמן אני קבע, אני כבר אומרת את זה, אבל אנחנו לא מתפנים לזה לדבר על טסלה כחברה, כי בעצם חברת בינה מלאכותית, היא לא חברת, אל תתבלבלו, היא לא חברת רכבים, היא גם לא חברת אנרגיה סולארית, היא חברה בעצם, היא מערכת של בינה מלאכותית חכמה מאוד, והכל הכל בסוף לדעתי הולך להתחבר בצורה מאוד מעניינת לפורמט שאנחנו לא מבינים שהוא הולך, שהוא כרגע רק מתחיל להיבנות, זאת הערכה שלי לגבי אילון מוסק והעשייה שלו. בכל מקרה, הפליט לרנינג, מה הוא עושה? הוא בעצם, משום שיש לנו כרגע, יש לו את כמות הרכבים הגדולה ביותר, כל רכב שנוסע, למעשה כשהוא עושה טעות, או כאשר הוא מעורב בתאונה, בניגוד למה שקורה לנו כבני אדם, מלמד את כל הרכבים האחרים. ומשום שזה קורה על בסיס יומי, וזה קורה בתנאים אנושיים, סליחה, בתנאים ריאליים, זה לא רק סימולציות, זה קורה במערך מאוד נרחב של מדינות, להזכירנו, טסלה היום זה הרכב המוביל, כן, זה המותג המוביל גם בסין, במערך מאוד נרחב של כבישים, סיטואציות, נהגים וכן הלאה, זה כנראה, אנחנו צריכים להבין שזה מאפשר כנראה לטסלה להיות בין 5-8 שנים לפני כל שאר יצרני הרכבים. זאת הערכה שאני, שמדברים עליה בארק ואני מאמינה בה. הדבר הבא כמובן, עוד פעם, זה עוד קצת, איך זה משנה קצת את החקלאות, שימו לב מה שקורה לנו כאן, כמובן כל הסיפור של החקלאות האנכית, היכולת שלנו למעשה לתת לכל צמח, אוקיי? בכל קומה אנחנו יכולים לגדל בטמפרטורה אחרת, בתנאים אחרים, לתת בדיוק את מה, מה שלמעשה צריך הצמח, שמאפשר לנו שילוב של הידרופוניקה ואירופוניקה, במערכת שמקפידה ומאפשרת לנו לפחות חיסכון של 90% מכמות המים. כרגע העבודה היא ידנית עדיין, אבל אני כבר אומרת לכם שבקרוב היא גם לא תהיה ידנית, כי אנחנו נבונים לזה רובוטים, שיאפשרו גם לוותר, כי העלות עדיין המרכזית היא של ההפעלה הזה, מלא או 70% או 80% זה עדיין כוח אדם, גם זה הולך לרדת, שימו לב. ואנחנו נראה בזכות הדבר הזה, בזכות מה שבינה מלאכותית, וזה כנראה שזה כבר בוורטיקל פארמינג, זאת אומרת זה לא בחקלאות בחוץ, זה בחקלאות בפנים, זה יאפשר לנו באופן, באופן פרדוקסלי לאנשים שרוצים להיות חקלאים, שהנושא של גידול וצמיחה מרגש אותם מאוד, כמובן שזה יאפשר. זאת אומרת, אידי ויינר המופלאה אומרת שדווקא בתקופה הנוכחית שבה יש כל כך הרבה טכנולוגיות מתקדמות, אנחנו נראה יותר ויותר אנשים צעירים חוזרים לאחד המקצועות העתיקים ביותר. זה כמובן עוד דוגמה לנושא הזה, שימו לב, ללא שמש, ללא אדמה, ללא חומרי הגנה, חיסכון בזמן הגדילה, גלי אור, תארו לעצמכם, גלי אור להעברת תזונה, לא פחות ולא יותר, ודישון ישיר על ידי רטיבות, כאשר מה שמוביל את הכל כמובן, זאת המערכת של הבינה המלאכותית. חבר'ה, אין, זה מדע בדיוני הופך להיות מדע מוכח. איפה זה פוגש את הילדים שלנו? איפה זה פוגש אותנו בחינוך? אחת הבעיות הכבדות שלנו היום, זה שיש לנו כיתות מאוד מאוד גדולות, ובעצם מה שקורה, וזה לא משנה כמה המורים יכולים להשתדל, ויש לנו מורים שחלקם הגדול בעיניי מופלאים, יוצא לי לעבוד איתם, אני מכירה אותם על ההשקעה האינסופית שלהם, המאמץ האדיר שהם עשו בשנה האחרונה, לעשות קפיצת מדרגה שכמעט הייתה בלתי נסבלת בהרבה מאוד מובנים, כי לא היה תשתיות, אבל מה קורה אם אנחנו מתאפשר לנו למעשה
באמצעות הבינה המלאכותית לאפשר התאמה אישית. זאת אומרת, מה קורה אם יש לי מערכת שמאפשרת לי לעקוב אחרי כל ילד וילד, באיזה קצב הוא לומד, מה מתאים לו, איכן הוא מתקשה, ובונה לו את השיעור הבא למחרת היום או היום אחרי צהריים, את השיעור שמתאים לו. שימו לב. איך זה מאפשר לנו לקדם גם את הדמיון, איך זה מאפשר לנו לקדם את היצירתיות. חבר'ה, ממליצה לכולם, לצערי, כן, רובינסון עזב אותנו השנה, נפטר, באמת, אחד האנשים המופלאים ביותר, שחזר וטען שבתי הספר הורגים את היצירתיות, אני לא חושבת שזה הכרחי. אני חושבת שמשום שבתי הספר נבנו על אותו מודל, נועדו לשרת, בתי הספר נולדו לשרת בזמנו, בזמן המהפכה התעשייתית, את המערכת התעשייתית ולייצר פועלים טובים, אין מה לעשות, לעידן החדש, שבו מה שנקרא יש לנו מהפכה תעשייתית חדשה, אנחנו צריכים בתי ספר חדשים שיאפשרו דווקא כמובן הרחבה לגבי הדמיון, וכמובן יצירתיות והתאמה אישית. פותחת סוגריים, ביום שני הקרוב יהיה לי את הזכות לדבר עם עירית חומסי, חברתי המופלאה במתחבטי מקצוע. אנחנו נדבר במשך שעה שלמה על הנושא של דמיון ועל המקורות שלו, אתם מוזמנים כמובן. אז זה דוגמה לכל מיני אופציות, אתם רואים שמה קורה כאשר יש לנו טאבלטים וילדים, מה שנקרא, נמצאים בשום מקום, כי להזכירנו, במקומות שבהם אנחנו הכי הרבה צריכים מורים, אין לנו מורים, כי מורים לא רוצים להגיע לשם, זה מסוכן ומפחיד, כל אחד מהם מקבל את ההלמט שלו, את הקומטה שלו, הוא יכול לשחק על האייפד שלו וללמוד. אני רוצה להזכיר לנו שספייסקס סיימו כרגע, לפני שנה וחצי, את הניסויים שהם עשו ונתנו את הפרס לתוכנה שמאפשרת לכל ילד ללמוד קרוא וכתוב ואנגלית ומתמטיקה תוך 18 חודשים, מגיל 6 עד גיל 18. כמובן שיש לנו כאן גם את קוגני, את קוגני טוי, אם מישהו לא מכיר, אופס, רגע, זה בעצם, לא מצליחה להפעיל את זה, זה בעצם משחק של, אני ממליצה ללמוד עליו, הוא מאוד מעניין, משחק של ווטסון, שבעצם עוזר לילדים לפתח את היצירתיות שלהם, זאת אומרת, הוא עונה להם לשאלות מורכבות, כמו למשל, איכן היה ריח, אבל אם הם רוצים לספר סיפור, הם מתחברים אליו, הוא לא מוכן לספר להם סיפור, הם אליהם ביחד מספרים את הסיפור, וכן הלאה וכן הלאה. אז בתוך עולם החינוך, יש לנו כרגע אפליקציות מאוד מעניינות שנמצאות בהתפתחות, אבל הן תשננה את פני החינוך, והן תאפשר לנו לו התאמה אישית, עידוד של הדמיון, עידוד של היצירתיות, וכמובן של ההתנסות. והדבר הבא שאני רוצה להזכיר לכולנו, אנחנו כאן במדינת ישראל ובכלל בעולם המערבי שלנו, איזה פטיש לאינטליגנציה, מה שנקרא מתמטית ולוגית וכן הלאה, ואני רוצה להזכיר לנו שכבר לימדו אותנו, ולא אחד ולא שניים, אבל בטח גרדנר, על זה שיש לנו שבעה סוגי אינטליגנציות. בעולם העתידי שבו אנחנו הולכים לעשות מיקור חוץ לחלק גדול מהמשימות, מה שנקרא הלוגיות, באופן פרדוקסלי יהיה וקום, ואני מאמינה שאנחנו נצטרך הרבה יותר, כי לא נצטרך להתעסק עם זה, כמו שאנחנו לא צריכים היום כובסות, כי יש לנו מכונות כביסה ויש לנו מייבשי כביסה וכן הלאה, יהיה הרבה יותר לתוך הוואקום הזה, מה שנקרא, אנחנו נוכל סוף סוף לתת מקום לכל סוגי האינטליגנציות הנוספות. והבינה המלאכותית או הבינות המלאכותיות יהיו אחד הכלים שיאפשרו לנו לזהות מה יש לילד שלנו, מה כדאי לחזק, גם הדברים שאנחנו לא רואים. כי למשל, אני אתן לכם דוגמה, אם אני למשל לא אוהבת מוזיקה, אז גם אם הילד שלי מאוד מאוד מוזיקלי, כנראה שהוא לא ייחשף למוזיקה, ולכן אני אפילו, מה שנקרא, גם אם יש לו פוטנציאל, הוא לא ינצל אותו. שימו לב, אז יש לנו כאן הזדמנות פנטסטית לאפשר לילדים שלנו לצמוח, לפרוח, למצות את היכולות שלהם. מופלא. והבינות המלאכותיות, מה שנקרא, תעזורנה לנו. ואני רוצה, בהקשר הזה, לציין שיש לו הגדרה מאוד מעניינת של מה זה אינטליגנציה. אנחנו נפתח בהזדמנות אולי אם יתאפשר דיון ב... אתם מבינים שאין היום אין הגדרה מדויקת של מה זה אינטליגנציה. רק למונח הזה אנחנו יכולים למצוא בלי סוף אינטרפטציות, אבל יש לו אינטרפטציה מאוד מאוד מעניינת, שזה מה שנקרא יכולת להבין דבר מתוך דבר. אני חושבת שזה בלי שום קשר דבר מאוד מעניין. ואני חושבת שזה מה שיאפשר לילדים שלנו, זה בעצם לאמץ, אם אנחנו נהיה חכמים, את המיינדסט שבעצם קרול דווק המופלאה מדברת עליו. קרול דווק היא חוקרת ילדים וחינוך, ובעצם המטרה שלה זה לאפשר לכל ילד למצוא את הפוטנציאל שלו. ומה שהיא אומרת, שהדבר הכי חשוב זה המיינדסט. והמיינדסט המשמעותי הוא בעצם מיינדסט של ביקאמינג, של אני עוד בדרך, אני עוד מה שנקרא, אני עוד לא שמה, אני בדרך.
והיא אומרת שזה המיינדסט הכי נכון בכלל לילדים, ואני פותרת כאן סוגריים ואומרת שלערכתי, זה המיינדסט הנכון לכולנו בתקופה הנוכחית בכלל, ומה שהיא מדברת עליו בעצם זה על ההבדל בין fixed mindset ו-growth mindset. זה fixed mindset זה בעצם מה שנקרא, הייתי אומרת, כמו שהיא מגדירה את זה מאוד יפה, זה הטירניות של העכשיו. עכשיו, אני לא, אם אני עכשיו לא יודע מתמטיקה, זאת אומרת שאני לעולם לא יודע מתמטיקה, אני אף פעם לא יהיה טובה, אף פעם לא יהיו לי חברים, אף פעם לא יעבו אותי וכן הלאה. ו-growth mindset זה אני על ה-learning curve, אני עדיין לומד. היא מספרת את הסיפור המופלא שאליך הגיעה לתובנה הזאת, שהגיעה לבית ספר בשיקגו וחילקו בדיוק את התעודות, וחלק מהתלמידים קיבלו מה שנקרא 9 ו-10, והתלמידים הפחות טובים, במקום לקבל 4, 5, מספיק, בלתי מספיק וכן הלאה, כמו אצלנו, נכשל, הם קיבלו את מה שנקרא, הם קיבלו, במקום זה היה כתוב להם בתעודה, not yet, אוקיי? תכף אני אחזור לשקף הזה, ובעצם מה שהיא אומרת, ברגע שאתה אומר לאנשים not yet, כן? מה שנקרא, הילדים מבינים שהם עוד על ה-learning curve, הם עדיין על גלגל הלמידה, ומספרת שהילדים יצאו לחצר ומתלהבים, אמרו אחד לשני, כמה not yet קיבלת, כמה not yet עדיין לא קיבלת, כמה not yet קיבלת, והיא אומרת שכשאנחנו בוחנים כרגע את הילדים שיש להם fixed mindset, ככה זה נראה. כאשר מציגים להם אתגר, הוא לא שום דבר לא מתעורר. כששואלים אותם על אתגרים שהם לא הצליחו, הם אומרים פעם הבאה, אני לא אבוא לבחינה, אני אגיד לאמא שאני חולה, אני אמצא ממי להעתיק, או הכי גרוע, בעיניי לפחות, אני אמצא מי לא הצליח בבחינה, ואני מה שנקרא, אצחק עליו, כי יש מישהו שהוא פחות טוב ממני. הילדים והמבוגרים שיש להם growth mindset, הכל מתעורר כאשר מציגים להם בעיה. כששואלים אותם, אומרים, אוי, אני אלמד משהו, זה מאתגר, אוקיי? המונח failure מקבל אצל משמעות שונה לחלוטין, מה שנקרא, זה פרוסס של למידה, והם עדיין בנות יתם, הם עדיין לא, הם עוד לא הגיעו, והם מה שנקרא, הם מצליחים בקלות רבה לברוח מהטירניות של העכשיו, הם אפילו אולי למודיעים אליה, וכמובן להרוג את כל העתידים הפורמליים. בינה מלאכותית, באמצעות ההתאמה האישית, באמצעות היכולת שלנו לתת טיפול יחידני לכל אחד מהילדים שלנו, ולא סתם טיפול יחידני, באיך אני במתמטיקה, לעומת איך אני בהיסטוריה וכן הלאה, כי לכל אחד מאיתנו יש יכולות אחרות, והדבר הבא שבינה מלאכותית בעיניי, אנחנו לא מדברים, וזה קישור אדיר שאנחנו נצטרך אותו, זה תאפשר לנו ללמוד איך ללמוד. כי אנחנו לא מספיק יודעים איך אנחנו לומדים. ואנחנו מבינים שיש אנשים שיודעים יותר טוב ללמוד, ויש כאלה שיודעים פחות ללמוד, ויש כאלה שטובים בלמוד דבר מסוים, אבל מאוד לא טובים בדבר אחר וכן הלאה, אז הבינה המלאכותית היא תהיה הכלי, הבן זוג, החבר שיעזור לנו לעשות את הדבר הזה, ובעצם לאמץ את כל העתידים האפשריים, את כל הפוטנציאל האנושי שלדעתי יש לנו. עכשיו אני רוצה עכשיו לדבר קצת על מה עתיד להיות, מה עתיד להיבנות שזה כרגע מעבר לדמיון שלנו עדיין, עדיין מעבר לדמיון שלנו, ואני חושבת שאנחנו היינו רוצים לעשות. אז אני רוצה דבר ראשון לדבר על זה שאנחנו בעצם, הבינה המלאכותית מאפשרת לנו להמציא מחדש, או היא ממציאה עבורנו את הדרך שבה אנחנו ממציאים, והדוגמה הכי טובה בעיניי, אני כבר שאני לא פוגעת באף אחד, זה עדיין מעולם הבריאות, ואני רוצה לדבר על אינסיליקו, שזו חברה מופלאה, שמדברת על זה שהיא יכולה לקחת את כל הפרוסס של הדיסקאברי, של תרופה חדשה שלוקח לנו בדרך כלל בין 10 ל-15 שנים, והמחירים נעים בין 2.5 מיליארד ל-12.5, ואנחנו מתחילים בסטייג' 1, מה שנקרא בשלב ראשון, עם 10,000 מולקולות, מסיימים עם אחת, ועדיין 96% מן התרופות נופלות בשלב האחרון של הניסויים קליניים בבני אדם. שימו לב, המערכת הכי הכי לא יעילה, תוך 46 יום, תוך 46 יום, תראו איך זה נראה. אוקיי? מי היה מאמין? מי היה מאמין? מדע בדיוני הופך להיות מדע מוכח. תראו מה קורה לנו, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם הרעב, יש לנו עדיין כרגע 2 מיליארד איש שחיים כרגע על פחות מ-$2 ליום, אין ספק שהם מתקשים מאוד להיות רעבים, אני לא יודעת מה איתכם, כשאני רעבה, אני לא יכולה לחשוב על שום דבר, אני לא יודעת איך האנשים האלה בכלל שורדים, ומה עושה כרגע המערכת של הבינה המלאכותית? היא עושה סקירה של 500 מחקרים על מזון, והיא אומרת לנו שיש אסטרטגיה שתאפשר לנו, מה שנקרא לסיים, לטפל ברעב העולמי, בפחות מ-$14 מיליארד בשנה. שאני רוצה להגיד לכם שזה פרומיל, פרומיל מהתקציב שאנחנו כרגע שמים כציוויליזציה, כמין אנושי, על מה? על נשק. שימו לב, שימו לב. אני אצא לכם דוגמה אחרת. מה קורה כאשר מודיעים מה שנקרא, מתעוררת חברת תיאטרון, קבוצת תיאטרון,
נדמה לי שזה או פורטוגל או ספרד בוקר אחד, ומסתבר שמעלים את המס עליהם, על כל הצגה, מ8% ל21%, ואומרת, אוי, מה יקרה? לא יהיה אף אחד שיגיע יותר, מה שנקרא, לצפות, אוקיי? בהצגות שלי. ואז מה שהיא עושה, שימו לב מה קורה, אוי, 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 רגע, שנייה, הסרט כאן לא עובד, מה קורה? הנה, אוקיי, שימו לב, הם עושים משהו מאוד מאוד יצירתי ונעזרים במינה מלאכותית. הם שמים מסך לפני כל אחד מן הצופים, ואתה לא משלם כסף כאשר אתה נכנס, אתה משלם לפי מספר הצחוקים שאתה צחקת. תשימו לב איך זה נראה. זאת אומרת, אתה יושב ואתה מסתכל, וגם המחיר הכולל, מה שנקרא, הוא לא מאוד מאוד גבוה. תראו מה קורה להם. אתה יושב, אתה מסתכל, אתה צוחק, וכמובן, בהתאם לזה, כאשר אתה יוצא, כותבים לך בכל רגע נתון, סליחה, לא בכל רגע נתון, רק סופרים לך את הצחוקים, כאשר אתה מסיים את הצפייה בהצגה, מופיע לך מסך, שאומר לך כמה אתה צריך לשלם, תראו מה קורה להם, ומה שנקרא, זה הופך להיות הצלחה אדירה, כמובן ש35% יותר צופים, וכמובן שיש לנו כרגע, אחר כך עוד מערכות שמאמצות את זה, יש כאן מישהו מהתיאטראות, מישהו שמתעסק בתחום הזה, נראה לי שזה פתרון מאוד מאוד מעניין, כי גם הוא עושה אינגייג'מנט מאוד משמעותי בתוך הסיפור. נושא חדש, נושא נוסף לך, שהבינה המלאכותית לדעתי תעזור לנו, זה לעשות את השינוי משיתוף פעולה לקורדינציה, אוקיי? ואני רוצה להסביר מה ההבדל בין שיתוף פעולה ובין קורדינציה. כאשר למשל אנחנו התחלנו, תסתכלו, כשאנחנו המצאנו, תמיד אנחנו הרי מייצרים טכנולוגיה שצריכה לפתור לנו בעיה אחרת, נכון? אז מה קורה לנו? בשנת 1900 היו לנו 8,000 רכבים. זה לא כל כך הרבה, אפשר להסתדר עם זה. הרוב היו סוסים. תראו איזה קפיצה אקספוננציאלית. אנחנו קופצים ל-8 מיליון תוך 20 שנה, אוקיי? אין לנו תשתיות, אין לנו שום תשתיות. עכשיו, מה זה collaboration? collaboration זה בעצם אני עושה לך סימנים, איי, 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 אני רוצה לעבור את הכביש, תעצור בבקשה את האוטו שלך, כן? ואנחנו יודעים שהייתה כמות אדירה של, כמות אדירה כמובן של תאונות דרכים, ואז כמובן אנחנו המצאנו את מה את הרמזור, אנחנו כמובן המצאנו, למרות שיש טענות שהרמזור היה קודם אחרי, לא משנה, לא ניכנס, בסך הכל הוא הופך להיות מה שנקרא עם deployment, רק אחרי שמה שנקרא התחילה צמיחה אקספוננציאלית בכמות הרכבים, וכמובן חוקים מופיעים וכן הלאה, זאת אומרת, האינפרסטרקצ'ר מגיע אחר כך. ואני חושבת שכרגע מה שעתיד לקרות, ואני כאן מצטטת את אחד המורים המופלאים שלי, אמין טופני, שהוא גם מוכר בתור נגן גיטרה, אבל בעיניי הוא גאון, הוא גמר בו זמנית גם בסטנפורד וגם בהרווארד, שני דוקטורטים, ויש לו מערכת שנקראת T-Lab, שבעצם מתעסקת בפתרון הבעיות הגדולות של האנושות, וזה המודל שהוא מציע, והוא אומר, תראו, זה נראה, הוא אומר, זה למעשה הקולאבוריישן, כן? אנחנו עושים סימנים אחד לשני, תנו לנו לעבור איכשהו, וכמובן שתראו, השוטרים המסכנים צריכים איכשהו לעבור ולראות שהכל מתנהל, זה כמובן ניו יורק בימים ההם, אז ככה זה נראה, אוקיי? מאוד מאוד, מאוד מאוד קשה, אתם רואים, כולם רצים, נזרים, כאן אתה רץ, לך תדע, ואם אתה בן אדם מבוגר, איך אתה בכלל עובר את הכביש? זה מה שקרה לנו, זה מה שקורה לנו היום גם כן, הרבה יותר מהיר, ועדיין אנחנו עדיין לא פתרנו, וכנראה שאנחנו הולכים לכיוון הזה. אנחנו הולכים לכיוון של מה שנקרא של קורדינציה, שלמעשה, משום שהרכבים למשל יכלו לדבר. עכשיו, אני אקח את הדוגמה של הרכבים כמראה מקום, אבל הקונספט של המעבר מ-collaboration ל-coordination, הוא דבר, זה שתי תמות על שלדעתי אנחנו נתעסק איתם, ומה שיעזור לנו כמובן, זה כמובן האימוץ של הסמארטפונים, כי בעצם יש לנו כרגע כבר extension של המוח שלנו, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו לא רוצים, מי שלא שם לב, אנחנו כבר מחוברים לבינה מלאכותית, אל תתבלבלו, המכשיר שיש לנו כאן, הוא יותר חזק מאשר כל הכוח המחשובי שהיה לנאסה, בזמן ששמנו אדם, מה שנקרא אדם הראשון נחת על הירח, ויותר מכל הכוח המחשובי שהיה לקלינטון, וכן הלאה. אז שימו לב, כבר עכשיו אנחנו מחוברים לכלי רב עוצמה, ודיברנו על זה שבעצם יהיה לנו, זה יהיה לכל אחד מאיתנו וזה יהיה כמו חשמל, ואני עכשיו רוצה לדבר על המשמעויות האישיות. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה בעצם על הפרסונל של. ואני אתן את הדוגמה הכי בסיסית, אני אתן את הדוגמה של אלקסה, שכמובן, כן, יש לנו כאן את הדוגמה של מה שנקרא, איך אנחנו נעזרים באלקסה לפתור כל בעיה שלנו, מה שנקרא, הגברות האלה מדברות לאלקסה ומזמינות ממנה כמובן משהו במקום זה, מה קורה כאן כאשר, מה שנקרא, אני רוצה לספור כמה ימים יש לי, כאשר הילד המתוק הזה כבר יגיע
מה שנקרא, אני יש איזה בעיה עם הוויס היום, אתם תסלחו לי, לא יודעת מה קרה, ובעצם מה שנקרא, אני רק שואלת את אלכסה מתי כבר מה שנקרא הוא יגדל, מה קורה כאשר מה שנקרא, אני רוצה לבקש מה שנקרא, שישירו שיר לכלב שלי, לכבוד יום ההולדת שלו, כן, אז מה שנקרא, הנה, אני רק מבקשת מאלכסה, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה ככה דוגמאות ל... וכמובן אם אני מאוד אוהבת לעשות התאמנות ואני רוצה לוודא שהפידביט שלי מראה כמה מהר אני זזתי, אז כמובן שגם הבינה המלאכותית יכולה לעזור לי, זה כמובן מה שנקרא זה פייק ניוז מה שנקרא, ואני מראה את זה כדוגמה, מה שנקרא אומרים לי שאני כבר הלכתי בלי סוף צעדים, אז זה כמובן, וכמובן החתול מסתכל ותוהה מה בדיוק קורה כאן, בכל מקרה זה ככה דוגמה, ואני אסביר, זה, רציתי להראות זה באופן הומוריסטי, אבל מה שאני מנסה להגיד שלמעשה יהיה לנו איזושהי עטיפה אישית. זאת אומרת, לכל, תמיד אומרים שמאחורי כל גבר מצליח, לפחות היה נהוג להגיד, יש אישה מצליחה, והיו אומרים, מאחורי כל אישה מצליחה, יש אישה מצליחה, אז אני חושבת שמה שיקרה כרגע, זה שכולנו נקבל, מרי פופינס אני מעדיפה להגיד, או ג'רוויס, כל אחד ייקח את מה שהוא רוצה, שיעזור לנו למעשה, גם להוריד מאיתנו את המטלות הלא רצויות, ולפנות לנו זמן ואנרגיה, אבל אין ספק שגם מה שנקרא, הוא יאפשר לנו בסופו של דבר גם ליצור לנו איזושהי עטיפה מגינה ומקלה. הדבר הבא כמובן שזה יאפשר לנו זה פניות לפלואו. ואני רוצה להסביר למה פלואו כל כך משמעותי. תראו, אנחנו בסיטואציה שאנחנו מחוברים למערכות שלנו. זה לא יעזור, אנחנו מסתכלים על הסלולרי שלנו בממוצע 2600 פעם, כולנו, גם אני, אף אחד לא יוצא מן הכלל, זה הממוצע, ובעצם אנחנו למעשה, משום שאנחנו כל כך מכורים לאינפורמציה ולמה קורה כל הזמן, מה קורה, וכן, והפחד לא להיות מחוברים, וגם הציפייה של הסביבה שאנחנו נגיב בטח בשעות העבודה באופן המיידי, בעצם מקשה עלינו לאפשר למוח שלנו לעשות את הפעולה שלה הוא נולד, שזה בעצם לעשות חשיבה עמוקה. וברגע שאנחנו מרחיקים מאיתנו את המטלות, והבינה המלאכותית שלנו תדע, מה צריך להגיד למקרר, מה צריך להגיד לירקן וכן הלאה, היא תדע כמה שעות אנחנו צריכים לישון, היא תדע לסדר לנו את המיילים שלנו, כן? לפי סדרה דיפויות ואפילו לתת לנו אופציות לתשובות, וזה יקרה בחמש שנים הקרובות, אנחנו נוכל להתפנות מחדש לעבודה העמוקה של חשיבה, של אהבה, של חיבור לאנשים שאנחנו אוהבים, אוקיי? אז אני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי, וזה אחד הכיוונים שיאפשרו להוסיף, מה שנקרא, ולשפר את איכות החיים שלנו. עכשיו, מי שמדברת על זה הרבה מאוד, זאת ויויאן מינג, שהיא, מה שנקרא, מומחית למוח, והיא מדברת, מה שנקרא, היא מד סיינס, דיברנו עליה כבר לא מעט, והיא בעצם מדברת על זה שתפקיד של הטכנולוגיה זה רק לעזור לנו, אוקיי? ומה שהיא עושה בכל אחד מהדברים שהיא עושה, זה לעזור, למה שנקרא, לשפר את היכולות של האנושות. והיא למשל מדברת כרגע על רצועה, שתאפשר לנו, היא טוענת שזה כבר נמצא אצל דרפה, שתאפשר לנו, מה שנקרא, להגיע למצב של ידיעה, כמו של מומחי, אנחנו בדרך כלל מומחים נדרשים להשקיע בין 10,000 ל-20,000 שעות כדי להגיע למומחיות, מה שנקרא, לעשות ניתוח גם בתנאים מאוד מאוד קשים, או לנגן את היצירה המופלאה בפסנתר, כשהמלכה אליזבת מבקשת גם שאתה עייף מאוד אחרי ג'טלק, אחרי טיסה ארוכה. ואם למשל מדברת על רצועה שתאפשר לנו לעשות את זה כמו בסרט של, נו, שכחתי, Minority Crime, תסלחו לי, אני בטח טועה בשם, תוך כמה שעות. אוקיי? היא למשל משתמשת בזה כרגע, אני ארחב על זה בהזדמנות אחרת, באיך עוזרים לילדים שהם אוטיסטים לזהות הבעות פנים וכן הלאה. אוקיי? זאת האישה. אוקיי? זה ככה הדבר שהיא מאמינה שאנחנו נשתמש בבינה המלאכותית כדי לחזק את עצמנו. מי מי הו המופלאה מסבירה עד כמה בינה מלאכותית תאפשר לנו לאפשר לכל אחד לשמור על היוניקנס שלו, כן? כמו שהיא מדברת על זה שמשך שנים, מה שנקרא, לא רשו לילדים להשתמש ביד שמאל, למה? היה בייס, אוקיי? בינה מלאכותית, למשל, להפך, תעודד אותך לכתוב ביד שמאל, אני נולדתי עם יכולת לכתוב ביד שמאל, זה לא התאפשר מכל מיני סיבות בסופו של דבר, אני לא בטוחה שלא הפסדתי בגלל זה, סתם הערה אישית, ואני חושבת שזה למשל אחת הדוגמאות, אוקיי? בינה מלאכותית להפך תעזור לנו לכתוב בצורה מאוד טובה, גם ביד שמאל, זה מראה מקום, זה לא מעבר, כן? מי שהדברים האלה מעניינים אותו דרך אגב, יכול כרגע, הכל פתוח לפנינו, אנחנו יכולים ללכת ללמוד עם זה, זה בעלויות מאוד נמוכות, אפשר בכל מקום להיכנס ללמוד.
אז אני חושבת שכרגע אנחנו ממש ממש בשלב שמה שנקרא של סיום של ה-deceptive growth, אנחנו כאן ואנחנו רגע לפני שאנחנו מתחילים את המהפכה האמיתית. אני לא דיברתי ואנחנו לא נספיק כרגע על מה אנחנו לא מדמיינים עדיין בשביל הבינה המלאכותית, אנחנו כרגע לא מדמיינים מה היא יכולה לעשות, לא במונחים של יעילות ושיפור התפקוד שלנו, אלא דווקא במונחים של הוספה, מה שנקרא, לקסם בחיים שלנו, ליצירתיות שלנו, וגם לזה, לדעתי, אנחנו נצטרך להגיע, כי כשאנחנו מדברים על wonder, אז אנחנו באמת צריכים לדבר, ובטח בהקשר של בינה מלאכותית, על היופי, על הייחודיות, על הגילוי של הנפש האנושית שהבינה המלאכותית יאפשר לנו, זה דברים שאנחנו לא מתעסקים, אנחנו כרגע מתפעלים מזה שבינה מלאכותית יודעת לעשות ציור, אני חושבת שזה באמת הבייבי סטפס, הצעדי תינוק שאנחנו עושים כרגע, אני חושבת שאנחנו נערכים כרגע לעולם בזכות הבינה המלאכותית ולא רק בגללה, אבל כרגע בפירוש בגללה של אין סוף אפשרויות, ואני רוצה להזכיר לכולנו שמה שקורה לנו, כולם מדברים כרגע, יש פחד מהבינה המלאכותית, יש פחד מהרובוטים, אני חושבת שאנחנו מזמן היינו יכולים לוותר על הפחד הזה, אם היינו מבינים שאנחנו כבר בעצם התאחדנו עם הטכנולוגיות האלה, הם הילדים שלנו, אנחנו הבאנו אותם לעולם, אבל הם גם חלק מהיום יום שלנו, וגם אם אנחנו לא מודעים לזה, כי לכולנו יש, אם מי שרוצה לוודא שיש לו רובוט בבית, אז אם יש לך מכונת כביסה, אז אתה בלב הכי חי עם רובוט, ואם יש לך רומבה, אז אתה גם יש לך מישהו שמה שנקרא יכול אולי לעזור לך בהרבה מאוד דרכים אחרות שאתה עוד לא יודע, וכרגע מה שאנחנו כבר יודעים, שאנחנו יודעים לזהות, זה קווין קיילי אומר לנו, היכולת שלנו לזהות את הרגעים האלה של הסינגלריטי, של ההתאחדות שלנו, האיכות שלנו עם הטכנולוגיה, הוא בדיעבד. אז אני חושבת שאנחנו לדעתי, בנקודה שאנחנו לא יכולים כרגע להבין, כי אנחנו בתוך הפרוסס, אבל כשנסתכל עוד 20 או 30 שנים קדימה, אחורה, כשנהיה 20 או 30 שנים קדימה, ונסתכל אחורה, נגיד, אופס, זה בעצם היה הרגע. זה הרגע שבו עברנו עוד קו, מה שנקרא, סומן עוד קו בחול. ואני חושבת שאנחנו נצטרך לדבר, ואני מקווה שנספיק לא שבוע הבא, אבל בהמשך, לדבר על זה שכשאנחנו בונים טכנולוגיה חדשה, ובטח טכנולוגיה כל כך רבת עוצמה, כמו בינה מלאכותית, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב במערכות של, מה שנקרא, של התייחסות כוללת, תרבותית ומעבר לה, שמתייחסת לא רק לטכנולוגיה, אלא גם למפגש האנושי וגם לסביבה, כי כרגע אנחנו עדיין לא מצאנו פתרונות נאותים להשתמש כשישמרו על הסביבה, ואיך הטכנולוגיה יכולה לאפשר לנו, ובטח הבינה המלאכותית, אני מדברת כרגע רק על בינה המלאכותית, למשל העוצמה של החשמל שאנחנו צריכים כרגע בשביל להשתמש בבינה המלאכותית, בעיה מאוד קשה, אנחנו צריכים לטפל בזה, איך אנחנו מסתכלים על זה בכל הרבדים האפשריים, ומתוך ראייה אינטגרטיבית, ששמה את האדם במרכז, אבל גם את הסביבה, לא פחות. ואני חושבת שאנחנו צריכים להבין שחלק מהדברים מתרחשים כאן ועכשיו, והדבר היחיד שכרגע מתרחש זה שלא כולנו נחשפים לזה, לא כולנו מודעים לזה, לא כולנו מבינים מה קורה, זאת אחת הסיבות כמובן, שאני מוצאת את עצמי, אני חייבת לספר לכם, בתחילת כל שבוע אומרת, השבוע אולי לא, אני קצת עייפה, וככל שהיום השבוע מתקדם, אני אומרת, יאלי, צריך לעשות את זה, כולם צריכים לעשות את זה, ואת תעשי את זה, יהוד אנשים שיעשו את זה, ואני לא חס וחלילה מעבירה ביקורת על כל אחד, על מישהו חס וחלילה, וכולנו צריכים להערכתי ללמד מה שאנחנו יכולים, אבל מי שלא יכול או לא רוצה או לא מתאים לו, זה לגמרי מובן, אבל כרגע מה שקורה, העתיד כבר כאן, ומה שנקרא, הוא לא מחולק, הוא לא נחשף בצורה מלאה לכולנו באותו זמן, ואני חושב שזו העבודה שלנו. זאת העבודה שלנו במיוחד, לאור העובדה שהוא גם בהתהוות, אבל גם הוא כבר נגלה, ואנחנו צריכים כל הזמן to unfold, זאת אומרת, עוד פעם לחשוף ועוד פעם לחשוף, ולראות גם מה הוא חושף לפנינו. אז זהו, אז זה מה שהיה לי להגיד היום, וואו, גלשתי הרבה מעבר, אז אני מתנצלת, אם מישהו זה היה לו יותר מדי צר לי. אני רוצה השבוע הבא לעשות משהו מיוחד, אני רוצה בעקבות ג'נביב בל, ולא רק בעקבותיה, לתת הרצאה שהיא קצת הומוריסטית על ההיסטוריה של הרובוטים, כי כשאנחנו מדברים על רובוטים, ג'נבייב אומרת, ופשוט אני מצטטת אותה, כי זה פשוט ציטטה מופלאה, שמה שחשוב זה לא רק, זה לא רק הטכנולוגיה עצמה, אלא הסיפורים שלנו על הטכנולוגיה. ואני חושבת שכשאנחנו מסתכלים על
הדרך שבה אנחנו מתבוננים ברובוטים, אנחנו בפירוש יכולים לראות איך אנחנו בונים את הסיפורים, את המיתוסים, את הגיבורים, את הווילנס, כן, את הנבלים, ומה, ואיפה, ואיך ולמה אנחנו שמים את זה גם על הטכנולוגיה. זה יהיה מפגש הומוריסטי, לא כבד מדי, כי פסח, וזהו זה. אז הרבה תודה. אני מקווה שזה תרם למישהו. אם זה מעניין, אפשר תמיד להעביר את זה הלאה. אם אתם רוצים, כל פעם קודם לי מיילים, איפה אפשר לראות את כל הדברים. חבר'ה, יש ערוץ פתוח ביוטיוב, אני מעלה בו כל מה שמתאפשר, אז מי שרוצה שירשם, זה הכי פשוט בעיניי, אבל אני לא עסוקה כרגע בלקדם שום דבר, אז זה רק הצעה. אני רוצה להזכיר שאני רק תלמידה, אני לא מומחית לשום דבר, ואני במקרה הטוב משתדלת להיות תלמידה טובה, ותלמידה שמשתפת טוב. משתפת ומשתפת טוב. אז זהו, בחירות לפנינו, אני מקווה שכולנו עם הלב הנכון נלך לקלפי ונעשה, נבחר את מה שאנחנו מאמינים בו, זה הכי חשוב. אז עוד פעם תודה רבה, סוף שבוע מצוין, תשמרו על עצמכם, על כל מי שאתם אוהבים, ואם אפשר, קצת חסד בחיים שלנו ושל הזולת. אני חושבת שזה יהיה מופלא. תודה רבה.